ואני אתחיל בכמה מילים על מיטל, קצת על ההקשר של סל הטכנולוגיות שלנו והפעילות של הסל, ואנחנו נספר מה הכנו השנה בסל ומה נמצא כרגע לשימוש המוסדות. אנחנו הזמנו לא מעט שותפים מחברות מסחריות שאנחנו בקשר איתם, כדי להכניס ולשלב אותם, את הפעילות שלהם או את הטכנולוגיות שלהם בסל הטכנולוגיות של מיטל, ואנחנו רואים את זה כחלק מאוד משמעותי מהפעילות שלנו, ולכן זה נותן איזשהו פתרון למוסדות, ואנחנו חושבים שכדאי להרחיב את הנושא הזה ולנסות לפתח אותו. אני יכול לספר שהסל הטכנולוגיות של מיטל הוא סל שאנחנו מפעילים אותו, מתפעלים אותו בצורה זו או אחרת כבר 5-6 שנים בצורה אינטנסיבית, ואנחנו רואים את הגידול בפעילות, והגידול נובע מהמון סיבות, גם כאלו שאנחנו, ונגיע קצת לפירוט של הדברים, אבל בעיקר מזה שאנחנו מנסים ליצור ולהתאים את הצורך של המוסדות לכלים הטכנולוגיים, ולמצוא את הכלים המתאימים, ולסייע בתהליכים ופיתוח של למידה והוראה, ואנחנו רואים את המספרים, אני לא חושף לגמרי את המספרים, אבל אנחנו רואים את המספרים שגדלים במאות אחוזים במהלך השלוש שנים האחרונות, ויותר ויותר מוסדות משתמשים בפתרון הזה של סל הטכנולוגיות, והסל נותן מענה מאוד מדויק, מהנושא של ההליכים המכרזיים והאדמיניסטרטיביים והתפעוליים, ועד הנושא של היישום וההטמעה והנושאים הטכנולוגיים, ובסופו של דבר לתת מענה מאוד מאוד מדויק לצרכים הפדגוגיים. והכנסנו השנה מעל 50 כלים, הוספנו כ-15 כלים שהצטרפו ל-35 שהיו קודם, ואנחנו מנסים לדייק את זה ולמצוא מענה. אני רק אתן בהערה כללית, סל הטכנולוגיות היום נותן מענה לנושאים האינטראקטיביים ולצרכים הפדגוגיים, דברים שבעבר פחות נתנו להם מענה, ותוך כדי הקורונה ולאחר הקורונה הבנו שיש פה צרכים הרבה יותר מדויקים והרבה יותר מותאמים שנצטרך לתת להם מענה, ואני חושב שכרגע הכנסנו לא מעט נושאים נוספים שנותנים מענה לצרכים האלו, בעיקר כאלה שעונים לפדגוגיות ולצרכים הפדגוגיים, מאינטראקציות לימודיות ותמלול ונושאים שנכנסים סביב AI, ואנחנו רואים יותר ויותר כלים שנמצאים בתחום הזה. אני אגיד עוד הערה אחת לגבי הסל. סל הטכנולוגיות זה הצוות המקצועי שלנו מגבש אותו. ענת הצטרפה לצוות ועבדה בחודשיים האחרונים בעיקר על הסל. ענת פלדמן מצוות מיטל, אחראית על תחום טכנולוגיות. ונמצאת פה גם אפרת בחר, גם מצוות מיטל, שאחראית על תחום הטכנופדגוגיה, אבל מסייעת לא מעט גם בנושא של טכנולוגיות. ואנחנו ביחד מנסים להתאים ולהבין מה הצרכים של המוסדות, אבל לא מעט מהמידע הזה מגיע מכם. זאת אומרת, יש צרכים ואתם מבינים את הצורך שלכם במוסדות, זה עובר אלינו, זה מגיע אלינו, גם על כלים חדשים שנתקלתם ונראים כמוצלחים, וגם על כלים כאלה שאתם צריכים או איזשהו צורך שדורש איזשהו כלי, וכל החיבור הזה בין המוסדות למיטל מאפשר להציע סל מאוד מאוד עשיר ומאוד מותאם לצרכים שלכם. אז אנחנו רוצים מאוד לעודד את התהליך הזה, כל אחד מכם יכול לפנות לענת פה במיטל, יש את הפרטים גם בסוף המצגת, לפנות אליה ובאמת לנסות ולגבש את הצרכים בצורה יותר מדויקת, וכמובן אני מאוד מאוד מעודד את השימוש בסל הזה, אחרי שתכירו אותו היום, ולרכוש דרכנו, לרכוש דרכנו גם את הכלים וגם את הטכנולוגיות וגם את הפתרונות וגם את השירותים שהסל הזה מציע, כי ככל שהוא הסל הזה יותר חזק והקנייה והרכישות של המוסדות נעשות מכאן, אנחנו מצליחים להשיג יותר, מחירים הרבה יותר אטרקטיביים. אז זו הפתיחה שלי לעניין הזה. אנחנו נתחיל בכמה מילים על מיטל. אתם מכירים את המיטל, אני חושב שרובכם מכירים, אבל אני רואה פה לא מעט פרצופים חדשים. אז מיטל זה גוף בין מוסדי, שייך למחב"א, מרכז חישובים בין אוניברסיטאי. חברות במיטל כל האוניברסיטאות, מלבד רייכמן, אבל כל האוניברסיטאות המתוקצבות, וכ-25 מכללות
וזה בעצם החברים שלנו שבעצם בעזרתם או עבורם אנחנו מנסים לתת את הפתרונות האלו. גם אחרים בכל מיני הקשרים, יש פה לא מעט אנשים שאולי לא ממכללות חברות, אבל אנחנו נשמח להרחיב את זה, ומי שרוצה להצטרף לפעילות של מיטל מוזמן לפנות אליי, לשותפים, ולנסות לקדם את זה. בגדול אנחנו עובדים מול ועדת היגוי של מיטל שמקדמת את הפעילות, אבל יש לנו לא מעט צוותים מובילים ממחקר ומידע, טכנופדגוגיה, היגוי וזכויות יוצרים, לרנינג אנליטיקס שנכנס היום בצורה הרבה יותר רחבה, ואנחנו גם מחברים אליו את כל נושא ה-AI, ויש פה צוותים שעובדים סביב הנושאים האלה, ואני גם מזמין אתכם או להיות שותפים או להביא רעיונות או לחשוב ביחד איך אנחנו מקדמים את זה. יש פה את קבוצות העבודה, אחת מהן זה טכנולוגיות חדשות שכרגע התכנסה ומדברת כרגע על טכנולוגיות, אבל יש פה לא מעט קבוצות נוספות, והכנסנו תחום חדש בשנה האחרונה שתופס תאוצה. כרגע מדובר על שלוש קהילות פעילות, קהילות למידה, פעולות באינטנסיביות, יש לנו קהילה שמתכנסת בעוד מספר ימים, קהילה שעוסקת ב-PBL, אבל יש מרחבי למידה שנפגשה לפני חודש בבצלאל, ויש קהילה נוספת של טכנולוגיות של פיתוח מודל ומאוד טכנית ויודעת לפתח יחד ולחשוב ביחד איך מיישמים ואיך מקדמים את מודל במוסדות. ויש לנו שיתוף פעולה שמתפתח כל הזמן עם קידום ההוראה, אנחנו עושים את זה יותר ויותר, היינו איתם בסיור משותף לפני שבוע, ראינו פתרונות בסינגפור, ואנחנו מנסים לדייק את הפתרונות שלנו ואת הפעילות שלנו גם לתחום הזה של קידום ההוראה, כי זה בעצם נוגע בלא מעט מרצים. ויש לנו את החברות הטכנולוגיות, חלק מהן נראה היום, חלק אחר אתם מכירים מהעבר, חלק תכירו בעתיד, אבל חברות טכנולוגיות שעוסקות בטכנולוגיות למידה זה השותפים שלנו ללא מעט פעילויות במיטל. זה הצוות מיטל, קבוצה של יועצים, שי מור מי שמכיר, נדב קבלרצ'יק מתחום המודל, פרופסור אמנואל גרינגר, אפרת וענת שנמצאות פה איתנו, פרופסור אהרון פלמון, יור מיטל, הוא זה שבעצם אחראי על ועדת האיגוד ושותף לפעילות שלנו. זה overview של הפעילות שלנו, אני לא אכנס לזה, אבל אתם רק שישב לכם בראש באיזה תחומים מיטל עוסקת, ואם יש לכם עניין לפתח את אחד מהתחומים האלה אצלכם, איתכם, בשיתוף פעולה, אני אשמח אם תפנו אלינו. אני לא רוצה לעכב ולהתמקד בזה, כי זה באמת לא הנושא המרכזי היום. הנושא המרכזי שאנחנו מדברים עליו היום זה נושא של סל הטכנולוגיות של מיטל. סל הטכנולוגיות זמין למוסדות החברים, מציע יותר מ-50 כלים דיגיטליים. אמרנו, שנה שעברה היינו ב-35 כלים, היום אנחנו כבר ב-50 כלים, והם באמת מותאמים יותר ומדויקים יותר לצרכים שלכם. תחת הסכמי קונסורציום בעלות מוזלת, זאת אומרת, יש פה איזה עיקרון שבעצם אנחנו מדברים פה על הסכם קונסורציום מול מיטל, ודרכו אתם רוכשים את הכלים האלו. כמו שאמרתי, הגידול של הפעילות בשנים האחרונות היא ממש משמעותית, ואנחנו מאוד מאוד רוצים לעודד את זה, כי זה מאפשר למוסדות לקבל לא מעט הסכמים בעלויות מוזלות, והתאמה מאוד מדויקת לצרכים שלהם. הצוות שלנו במיטל מבצע איזה שהם סקירות טכנולוגיות, מסמכי עמדה, המסעים למוסדות ובחינת הכלים ודרכי שילובם בהוראה. זאת אומרת, אנחנו גם פה נותנים בעזרת הצוות איזשהו תמיכה וסקירה טכנולוגית לפני שאנחנו מבצעים את תהליך הרכש. זאת אומרת, זה לא רק רכש, זה גם איזשהו התייחסות מקצועית לצרכים ולדרישות. אני רוצה לספר על הקונספט הזה שגיבשנו אותו, כמו שאמרתי, בשנים האחרונות, אבל הוא משהו שהוא קצת ייחודי. ויש פה עקרונות מנחים עבור סל הטכנולוגיות. יש פה את הבחירה למוסדות. זאת אומרת, בזה שאנחנו תכף נראה את זה, שזה מחולק לתחומים וזה מאפשר למוסד לבחור איזה טכנולוגיה מתחום מסוים, זה מאפשר את הגמישות, זה מאפשר, אנחנו מבצעים בעצם איזשהו הסכם מסגרת שמציע פתרונות טכנולוגיים בתחומים השונים. כמובן שתחומים שקשורים ורלוונטיים לטכנולוגיות למידה, ושם בכל תחום יהיה בין 3-5 חברות. זה אומר מבחינת המוסד יש לו את האפשרות לבחור, אין פה מכרז כללי שכולם מחויבים לו, איזושהי אפשרות עם הליך מכרזי ברקע שמאפשר למוסד לבחור, וזה אני חושב יתרון מאוד מאוד גדול למוסדות, ואנחנו רואים את הפיזור של החלוקה ובעצם את התהליך של הבחירה. יש לנו הסכם מסגרת על פי קריטריונים אחידים המוגדרים על ידי מיטל,
שוב, יש לזה גם ברקע איזשהו הליך מכרזי, אז זה לא סתם אנחנו מכניסים רשימה של שמות ומכניסים, אנחנו עושים תהליך פנימי מול ועדת המכרזים שלנו, ואנחנו בעצם יוצרים פה איזשהו פתרון עבור המוסדות שמאפשר להם את היכולת בחירה הזאת, לפי קריטריונים אחידים, לפי פרמטרים, לפי אפשרות שווה לכולם וכולי, המון עקרונות שהכנסנו פנימה, אבל ככה הסל הזה בנוי. ואנחנו מאפשרים למוסד בחירה שווה בין הספקים והחברות הנמצאות בסל, זה הזכרתי קודם. מבחינת החברות, גם פה אנחנו צריכים להיות עוגנים ולאפשר הזדמנות שווה לחברות, מעבר לזה שכמובן זה צריך להיות להתאים לצרכים שלנו ולהיות חלק מהתהליכים ולתת פתרון למוסדות, אנחנו כאן עבור המוסדות, אבל בכל זאת אנחנו מאפשרים את ההזדמנות השווה להתקשרויות, כל חברה שהיא יש עניין והיא יכולה לתת פה פתרון, אז אנחנו יוצרים איתה קשר, או שהיא יוצרת איתנו קשר, ומאפשרים להם את הבמה הזאת. כל חברה שתעמוד בדרישות ההסכם מסגרת, תוכל להצטרף לתחום. כמובן, יש את המגבלות של 3-5 חברות, וצריכים לעמוד בקריטריונים, גם הפרמטרים הטכנולוגיים, גם הבטחת מידע, לא מעט פרמטרים שנכנסים לקטגוריה הזאת, שהגדרנו במיטל. וכמובן התנסות במוסדות והכלים באמת מאפשרים איזשהו יתרון או איזשהו בוא נאמר איזשהו צורך אמיתי במוסדות. אז זה מבחינת החברות. אני חושב שאם אתם מסתכלים על שתי העמודות האלו, יש פה איזשהו איזון בין צרכים של המוסדות ובין זה של להיות עוגנים מול חוק המכרזים מול החברות. עוד כמה מילים על המבנה של הסל, זה התאמת הכלים לצורכי המוסדות, אנחנו מאוד מקפידים על זה, אנחנו, זה כמו שאמרתי, מגיע מכם, לפעמים זה בא מאיתנו, אבל בסופו של דבר זה צריך להיות מותאם לצרכים שלכם. תרומתו לשיפור ההוראה והלמידה, זו המטרה המרכזית שלנו. המלצות מקצועיות של צוות מיטל, המלצות שמגיעות מגיעות מהמוסדות, פיילוט או התנסות של הכלי וחיזוק התשתית הטכנולוגית. ואנחנו מפעילים את הסל הזה עבור ההשכלה הגבוהה ומציעים להם שימוש בתשתיות וכו' וכו'. העקרונות לשילוב בסל, חשוב שאני קצת מספר פה מהרקע של הדברים או הבק אופיס של הדברים, צריך להיות פה הסכם אמיתי קונסורציום מול מיטל מחבה לשילוב בסל, זאת אומרת חברות צריכות לעמוד בכמה עקרונות וקריטריונים. צריך להיות פה פוטנציאל גידול הפעילות והשימוש בכלי, זאת אומרת אם רק מוסד אחד משתמש במשהו מאוד מאוד ספציפי, יהיה לנו קשה להכניס אותו לסל, אבל אם יש פה צורך שהוא באמת יותר רחב, אנחנו נעשה מאמץ להכניס אותו, והמחיר חייב להיות מוזל לחברי מיטל. זאת אומרת, זה אחת הדרישות, אנחנו מדברים פה על הסכמי קונסורציום, ולכן גם הוא חייב להיות מוזל, זול ומתאים. אז זה אלה העקרונות שלנו, וזה הסל. זה הסל שגיבשנו השנה, אני מראה אותו באוברוויו ואנחנו תכף ניכנס, ואני חושב שקיבלתם כולכם, אם לא אז תספרו לנו שלא קיבלנו, אבל אנחנו נפיץ אותו עוד פעם ועוד פעם. וכל חלוקה פה של הסל היא מתחום התשתיות ועד מערכות לניהול הלמידה ומדיה ותמלול ואנוטציה ותמלול כתוביות, סביבות למדינה ומעורבות. הכנסנו לא מעט כלים חדשים סביב הקטגוריה הזאת, כלים ליצירת אינטראקציות בכיתה, הכנסנו לא מעט כלים, כי אנחנו מכירים את הניסיון של זום ואת הקורונה, ואת החוסר אינטראקציה לימודית וכו'. הכנסנו תחום שבאמצע שנה שעברה כבר היה חלק מהעניין, אבל הכנסנו את קואלטריקס לסקרים ומשובים, הכנסנו את נמלה, הכנסנו את מנדי ואת ג'ירה, שנותנים ניהול פרויקטים, מניהול פיתוח קורסים ועד ניהול פרויקטים אחרים במוסדות, אבל אנחנו הכנסנו את זה, את כל הכלים פה הכנסנו בהקשרים של טכנולוגיות למידה. יש פה את קנווה שעלה מהמוסדות בחודש חודשיים האחרונים והכנסנו גם אותו. אני חושב שהסביבות תרגול ומאגרי מידע זה תחום חדש שנכנס השנה, ויושבים פה מאגרי המידע וסביבות תרגול ופיתוח תוכן וקורסים, ואני חושב שכל אחת מהטכנולוגיות האלו או מהקבוצת כלים האלו נותנת מענה אחר. אנחנו כאן מאגרי המידע של אקדמי ופסיק נכנס לתת פתרון ומאגר ידע או מאגר של תכנים עבור מדעי הרוח, מה שלא היה עד היום בצורה משמעותית, ואנחנו רוצים לפתח את התחום הזה מאוד. אני חושב שיש פה אקדמי ידברו היום, אני חושב שאולי גם פסיק, אבל אם לא אנחנו נזכיר את זה במילה. סביבות התרגול של סטאם, יש לנו את הקוד באשינג שיציגו היום,
יש לנו את WebWork. WebWork, מערכת שנמצא פה נתן, ותכף ידבר על המערכת הזאת בכמה מילים, אבל המערכת הזו מדברת על תרגול מתמטי, אנחנו מפעילים אותה כבר שנתיים בהצלחה בחלק מהמוסדות, חלק קטן, ואנחנו רוצים להרחיב את זה מאוד, ויש לנו את הפיתוח תוכן וקורסים, Web Academy ככם מכירים, ו-Knowledge שמכירים אחרים. כל אחד מהתחומים האלה הוא תחום שככה תוך כדי חשיבה איתכם, חשיבה בינינו, ושאלונים ומשובים שהעברנו ופיתחנו את זה, ואנחנו נשמח להמשיך ולפתח את התחום הזה איתכם. רגע, סליחה, זה הלינק לסל, אני מקווה שכולכם קיבלתם את הסל, את הפירוט הזה, אם לא אנחנו כמובן נעביר אותו שוב, אבל כל אחד מהתחומי פעילות שהזכרתי קודם, אני לא נכנס פנימה, אתם רק ראיתם את האוברוויו של זה, ויש פה גם הנחיות ודגשים של איך לפתח את ה... איך להזמין את זה ואיך לרכוש את זה דרכנו. אלי, אתה לא משתף כרגע את המסך של המצג, של הסל עצמו. הבנתי, אני הבנתי. אני תכף, אני אעצור את זה, ואני אראה רק רגע את, את הסל לרגע, ואני מסיים את המצגת שלי. אז נראה שזה זה. אוקיי, עכשיו אני משתף, נכון? כן. אז עכשיו אתם רואים את הסל שהוא אונליין, אני מקווה שחלקי, אני חושב שהעברנו אותו כבר, עוד מגבשים דברים אחרונים בו, אבל כל אחת מהקטגוריות אתם יכולים לראות, קודם כל יש כאן את תחומי העניין והפעילות שהזכרתי קודם, אבל כל אחד מהתחומים מתשתיות ועד כלים לאינטראקציה לימודית, ואם נסתכל רגע על הכלים, רק לראות דוגמה או שתיים, ואתם תשחקו עם זה אחר כך, באופן עצמאי, אז כל כלי יש לו את התיאור שלו, ויש פה את אתר החברה, ויש פה את האפשרות לקבל הצעת מחיר מאיתנו, ואנחנו מכניסים יותר ויותר כלים פנימה, וכל אחד מהקטגוריות נמצאת פה, אז אתם מוזמנים גם לשוטט בכלי ובמערכת הזאת. אני אכניס את זה לצ'אט כרגע, ככה שיהיה לכם את זה, יהיה לכם את זה אצלכם, ואני חושב שאני סיימתי את החלק של המצגת שלי, רק נוודא את זה, ואנחנו עכשיו נעבור לסדר היום שהוא, שתכף ענת תוביל אותו ותציג אותו. אז אם יש שאלות לגבי החלק הזה בהתחלה, אנחנו, יהיה לנו דיון בסוף, אבל אם יש שאלות שחשוב כרגע להגיד איזה מילה עליהם, אז אתם מוזמנים, אם לא אז אנחנו נעבור לענת. אני רואה פה שאלה, פרוזל, לגבי פרוזל, ענת את יכולה להגיד מילה, למרות שזה עלה לא מעט מוסדות, יכול להיות שזה כבר התכנס לסל באיזושהי צורה. כן, ראיתי את, את השאלה, אנחנו נבדוק את זה, וכרגע הוא לא נכנס בסבב הזה של, של הפרסום של הסל, אבל כן, בהחלט זה עלה כבר כמה פעמים במוסדות. כן. אז אם יש שאלות, אם אין שאלות כרגע לחלק הראשון, אנחנו נעבור לענת ונתחיל את הסדר יום. בבקשה ענת. כן, אני אשתף. טוב, אז ככה, קודם כל תודה על שהצטרפתם. אני גם שמחה להצטרף לצוות מיטל. אז ככה, גם בהודעה ששלחנו, גם במייל שבסוף נגיד, אז כמובן אתם מוזמנים לשלוח אליי שאלות או כל דבר שתרצו, לגבי הסל, דברים, כלים נוספים שתרצו להוסיף, אז אני זמינה. היום יש לנו שלושה חלקים ככה, יש סביבות למידה שנציג, ספקי תוכן וציוד, אז ככה נתחיל עם טליה. שנייה, אני אסגור את זה. בוקר טוב לכולם, נעים להיות פה. אוקיי, זהו. טוב, את כבר תציגי את עצמך. כן, בשמחה. יופי, תגידו לי אם רואים את הדבר הנכון. כן. אז תמיד לא, אוקיי. מעולה, אז קודם כל כבוד גדול להיות כאן, שמי טליה קולודני, אני מייצגת את Engagely, שתכף אני אספר לכם קצת יותר על החברה. רציתי קודם כל למסור את הערכתי לתהליך המקצועי והמעמיק של בחינת הטכנולוגיות, ובאמת אנחנו מאוד שמחים להצטרף לסל הטכנולוגיות של מיטל השנה. ונמצא איתי פה גם אלון חמיאס שעובד איתי כמנהל פיתוח עסקי ב-Engagely, אז אם יש לכם שאלות מוזמנים לפנות לשנינו.
אוקיי, אז נתחיל. אני אשמח אם נוכל להשתמש בצ'אט במה שיש לנו פה זמין לקצת השתתפות פעילה כדי שאני אדע שאתם איתנו וככה. אם תוכלו להגיד ממש במילה או שתיים, איך אתם בארגונים שלכם, במוסדות שלכם, באוניברסיטאות שלכם, מעודדים את הסטודנטים והסטודנטיות להיות פעילים בלמידה שלהם? אז תחשבו קצת על השאלה הזו, אני אשמח אם תכתבו בצ'אט ונוכל להתייחס לזה. אתן לכם רגע לחשוב. אוקיי, קחו את הזמן ומוזמנים... אוקיי, שאלת שאלות, מצוין. יש שימוש בצ'אט, כמו שאנחנו עושים עכשיו, רכיבי למידה אינטראקטיביים, נשמח לפירוט מה זה אומר שובל. ניקוד או ציונים, יאיר אומר, מטלות, פחנים, סקרים, דברים שצריך לעשות באופן פעיל, לומדות אינטראקטיביות. אוקיי, אז הרבה אני שומעת את המילה אינטראקטיביות, מעניין מה זה אומר לכם, עבודה בקבוצות קטנות, תודה אלי. אני רואה פה הרבה מאוד רעיונות מצוינים. תמשיכו לשתף ולתרום, אנחנו נתייחס לזה גם בהמשך. ורציתי לפתוח באמת בשאלה הזו, איזה מין חזון או דמיון כזה של מה היה קורה אם היינו יכולים לטשטש את הגבולות של הכיתה הדיגיטלית וממש לדמיין אותה מחדש. אני חושבת שקצת כמו שאלי אמר בפתיח, אנחנו עשינו הרבה פשרות מאז הקורונה בכל מה שקשור ללמידה דיגיטלית וללמידה שהיא digitally enhanced, כלומר בשימוש בטכנולוגיה בלמידה מאז הקורונה ובגלל התגובה למשבר של הקורונה, ונוצר אצלנו איזשהו רושם של מהי למידה אונליין, מהי למידה דיגיטלית ואיך היא נראית. ויכול להיות שכדאי לנו לשים קצת סימני שאלה ולערער על הנחות היסוד שבנינו לעצמנו. כי זה באמת לא חייב להיות ככה מרצוף אילוצים, קשיים ואתגרים ממה שהספקנו להכיר. וגם לא בטוח שאנחנו צריכים לבחור, אני משוחחת המון עם מוסדות אקדמיים בכל העולם, והמון מהם נמצאים כמוכם במין התלבטות כזאת של כמה מהלימודים לעשות אונליין, האם להחזיר את כולם לקמפוס, האם להכריח סטודנטים להגיע לאולם ההרצאות ולבטל לחלוטין את הנושא של הקלטות או של חומר אונלייני שיכול, תכנים בעצם שיכולים לתמוך בלמידה, מה זה אומר למידה היברידית, כמה אנחנו יכולים לאפשר גמישות, כל מיני מילים חדשות כאלה כמו הייפלקס וג'נרטיב AI שהתחלנו מאוד לשמוע ולחשוב ולהתלבט לגביהם. ויכול להיות שמה שאנחנו צריכים יותר לעשות זה לייצר מרחבים גמישים יותר, שמאפשרים לנו לנוע בין הדברים השונים ובין המרחבים השונים, במקום לפצל אותם לחוויות מאוד נפרדות. אז רציתי לספר לכם קצת על אנגייג'לי, זה הצוות המייסד של אנגייג'לי, אני בטוחה שרבה מכם שמעו את השמות האלה, דפנה קולר, ישראלית לשעבר, המייסדת של קורסרה, דן אבידה שהוא המנכ״ל של אנגייג'לי, שגם היה בבורד של קורסרה ממש מימיה הראשונים, והרבה מאוד חברות בעברו כמו SolarEdge ודקרו ו-EFI, ופרופסור סרג' פלוטקין שהיה פרופסור למדעי המחשב בסטנפורד שהוא ה-CTO שלנו, באמת אנשים שהם גם יזמים סדרתיים ומאוד מאוד מנוסים, באים עם המון ניסיון ביזמות, אבל גם באמת שבאים עם הניסיון שלהם בתחום של השכלה ושל השכלה בעולם הדיגיטלי. אז הניסיון שצברנו, ואני אומרת צברנו כי גם אני הייתי בקורסרה כמה שנים ועבדתי מאוד קרוב עם דן ודפנה, מ-100 מיליון לומדים שיש היום בפלטפורמה של קורסרה, אחד הביקורות הגדולות שאנשים נוטים לומר על קורסים אונליינים ועל מוקים, זה הנושא של התמדה ושל מוטיבציה, ואיך אפשר לסיים את הקורסים. המון אנשים שאני מדברת איתם על קורסרה אומרים, כן, קורסרה, אני מקבל את המיילים שלהם, פעם התחלתי קורס, אבל לא סיימתי אותו. אז איך אנחנו מוסיפים את הרובד הזה של הנאה פנימית של מוטיבציה ושל למידה אפקטיבית? וכאן באמת נכנסת אנגייג'לי, זו חברה שהוקמה ממש בשיא הקורונה מתוך ההבנה שיש פה איזשהו פער שנוצר, שבאמת פלטפורמות לוידאו כמו זו שאנחנו משתמשים בה עכשיו ואחרות נתנו מענה טוב בשעת משבר, אבל ברגע שהתחלנו לנסות ללמד וללמוד בתוך הפלטפורמות האלה הבנו את המגבלות והאילוצים המאוד מאוד גדולים ומאתגרים שהן מביאות איתן. ואנגייג'לי בעצם בא לגשר על הפערים האלה ולייצר סביבה שהיא לגמרי אחרת ושהיא מבוססת על הנחות יסוד אחרות.
אז אני אשמח לשאול אתכם שוב, ואם תוכלו להשתתף שוב בצ'אט, אם הייתי שואלת את הסטודנטים והסטודנטיות שלכם, מה הם היו מעדיפים, הרצאה או למידה פעילה, למידה אקטיבית, כמו שאתם מתארים פה ברעיונות שלכם, עבודה בקבוצות, מטלות, מה הם היו בוחרים, מה הם היו מעדיפים? אני רואה כבר שיש לנו כמה דעות שונות, חלקכם אומרים הרצאה, חלקכם אומרים למידה פעילה, תלוי במרצה. אז באמת זה מעניין, אני חושבת שהרבה אנשים שעוסקים בלמידה ובעיצוב למידה ובהוראה, מניחים שאנשים יעדיפו למידה פעילה, כי ברור לנו שזה טוב יותר, שזה אפקטיבי יותר. אבל מה שאנחנו רואים במחקר, ויש פה דוגמה ממחקר מאוד רציני שפורסם ב-PNAS, כששואלים את הסטודנטים מה הם מעדיפים, הם מעדיפים הרצאה, מעדיפים למידה פסיבית. הם חושבים שהם באו בשביל לשמוע את המומחה או את המומחית, את המרצה, הם רוצים לשמוע ממנה, הם לא רוצים להתאמץ יותר מדי או לעבוד בקבוצות, הם לא באו לשמוע את העמיתים שלהם והם רוצים מרצה. אבל כשבודקים, וזה מה שמראה הגרף שלהם, הגרף פה משמאל, את הביצועים, את הלמידה עצמה, אז כל המרחבים, הסנריוס של למידה פעילה, הם תמיד עולים בביצועים על הלמידה הפסיבית. אז יש פה איזשהו פער בין התפיסות לבין מה שקורה בפועל בלמידה. וזה משהו שאולי לנו חשוב לזכור כאנשי מקצוע, שלא תמיד הדבר שהוא מועיל וטוב ואפקטיבי יותר ללמידה, הוא גם הפופולרי ביותר בהכרח, כן? לא תמיד כשמכניסים כלי חדש שמאלץ את הלומדים והלומדות שלנו להיות פעילים, להשתתף, להיות מעורבים יותר בלמידה שלהם, מיד יתקבל בתשואות ובמחיאות כפיים, אלא זה דורש איזושהי מודעות ואיזושהי הסתגלות לדבר הזה, כדי באמת להוביל לתהליך למידה אפקטיבי יותר. וכאן הרעיון של Engagely הוא באמת להתמקד במה שאנחנו יודעים שעובד בלמידה, על בסיס מדעי הלמידה, learning science ומדעי הקוגניציה, מה, איך המוח שלנו עובד ואיך אנחנו לומדים. והזכרתם פה את הכלי של פרוזל שפיתח אותו אריק מזור מהרווארד, שעשה הרבה מאוד מחקר בתחום הזה של למידת עמיתים, והוא ראה שברגע שנותנים לאנשים ללמוד אחד מהשני, לשאול שאלות, לאתגר אחד את השני, לדון בנושא, הלמידה היא הרבה יותר אפקטיבית, וככה בעצם הלמידה שלנו צריכה להיות, סביב שולחנות עגולים, בקבוצות קטנות, בהרבה מאוד אינטראקציה ובעשייה ובשיח, ובללמד אחד את השני. ועד היום היה מאוד קשה לעשות את זה, בסביבה דיגיטלית ובפלטפורמות שמיועדות לוידאו קונפרנס, שהן בעצם נוצרו לסביבה עסקית לטובת פגישות. ואנגייג'לי, בגלל שהיא בנויה ללמידה, והיא לא איזשהו אדון שמוסיפים לפלטפורמה שהיא בעצם לפגישות ובניסיון להתאים אותה לעולם הלמידה, כאן זו פלטפורמה שמאפס נבנתה לטובת למידה והוראה, ולכן האינטראקציה היא הרבה יותר טבעית, וכל מי שאולי כאן בחדר התנסה באנגייג'לי בעבר, יכול להעיד, וזה הפידבק הכי נפוץ שאנחנו מקבלים, שזה ממש מרגיש כמו כיתה אמיתית, אני ממש מרגישה כאילו אני יושבת ליד אדם שנמצא לידי ואני יכולה להיות איתו בשיחה טבעית, אפילו במקביל לדברים אחרים שקורים בכיתה, ואין את ה-overhead הזה של לחלק אנשים לקבוצות, לראות שכל אחד במקום הנכון, לשלוח אותם החוצה, להחזיר אותם פנימה, לקטוע תהליכים באמצע, פשוט הכל הרבה יותר טבעי, קורה כמעט מעצמו בצורה אוטומטית, והרבה יותר מדמה את האינטראקציה האמיתית פנים אל פנים, אבל עם היתרונות של הטכנולוגיה, שאני תכף אדבר עליהן. אחד היתרונות הגדולים שיש לנו בטכנולוגיה, זה באמת הנושא של אנליטיקס. אלי, גם אתה הזכרת את זה קודם, שהכנסתם הרבה כלים שנוגעים לזה. והשאלה הראשונה שאני תמיד שואלת מוסדות אקדמיים היא, איך אתם היום מודדים אנגייג'מנט, מודדים מעורבות, איך אתם עוקבים אחרי זה? והתשובה היא, בדרך כלל אין לנו מושג, אנחנו לא יודעים איך למדוד את זה. בדרך כלל אנחנו שואלים בשאלונים, זה מאוד סובייקטיבי, מידע איכותני, אבל אין לנו ממש דרך טובה לעשות את זה. ובאנגייג'לי יש רובד מאוד עשיר של אנליטיקס, שיכול לאפשר הוראה הרבה יותר מיטבית והתאמה פרסונלית, של לראות בדיוק איפה כל אחד נמצא, לזהות לומדים בסיכון לנשירה, לעודד למידה מחוץ להרצאות הסינכרוניות, וכמובן הכנסה של הרבה מאוד כלי AI שעוזרים לנו בזה, ותכף אני אדבר על זה טיפה יותר. אז רק כדי שתוכלו לראות דוגמה קטנה לאיך אנחנו עושים את זה, יש פה גרף שמראה בעצם את רמת המעורבות וההשתתפות של סטודנטים באיזשהו קורס באוניברסיטה באוסטרליה שאנחנו עובדים איתם, והחלק הכחול בהיר הוא מראה בעצם את השיח סביב שולחנות. אז הפיקים האלה שאתם רואים זה כל פעם שהמרצה אמרה, אוקיי, עכשיו אנחנו עובדים בקבוצות, בבקשה, דברו.
תדונו בשאלה או תפתרו ביחד את הבעיה או תייצרו איזשהו case study, ואתם רואים שככל שמשלבים יותר פעילויות כאלה אינטראקטיביות כמו שאתם הגדרתם, של מעורבות, של דינמיקה, של למידת עמיתים, רמת המעורבות וההשתתפות היא מיד עולה באופן טבעי, כי ברגע שזה לא רק המרצה מדברת כמו שאני עושה עכשיו, אלא יש הרבה יותר הזמנה לאינטראקציה, זה פשוט קורה ורואים את זה בנתונים. אז זה משהו שמאוד קל לראות גם בזמן אמת וגם בדיעבד כדי לתכנן טוב יותר את השיעורים הבאים. ועוד אחד מהדברים המאוד ייחודיים שאנחנו מציעים ושלמיטב ידיעתי אף פלטפורמה אחרת לא עושה את זה, היא להציע גם את החוויה הסינכרונית המאוד עם מעורבות גבוהה ומאוד אינטראקטיבית, אבל גם חוויה אסינכרונית. ומה זה אומר? זה אומר שבמקום לצפות בהקלטה פסיבית שיכולתי באותה מידה לשים ביוטיוב או בפנופטו או בכל מקום אחר, גם הצפייה בהקלטה היא כוללת אינטראקציות ודינמיקה של כיתה. מה זה אומר? זה אומר שאני יכולה להיכנס לבד, לצפות בחומרים, אבל קודם כל, אם היו איזה שהם שאלות או סקרים בתוך המצגת, זה יאפשר לי להשתתף בהם. אם מישהו לקח פעם קורס בקורסרה, אז גם שם יש משולבים בתוך הווידאו, כל מיני שאלות כאלה, קוויזים כאלה שאפשר להכניס, וגם בסביבה הסינכרונית אני אוכל להשתתף ולראות מה אחרים ענו. והנתונים לגבי ההשתתפות שלי ומה עניתי על השאלות, גם הם אחר כך נאגרים ואפשר לעשות בהם שימוש. וגם, וזה באמת הדבר הייחודי, אני יכולה להזמין למשל את אלי ולהגיד, אלי, בוא ניכנס ביחד לכיתת אנגייג' שלי שלנו ונעבוד רגע על המסמך הזה או על המטלה הזו שקיבלנו בתוך הסביבה הסינכרונית, וזו אותה כיתה. אז אני יכולה לשבת סביב שולחן עם עמיתים שלי, ללמוד ביחד בלי שיש שם מרצה או מרצה, ולהתקדם בחומר, וכל האינטראקציה שלי שם תהיה גם בעצם נגישה מבחינת התומכי הוראה או המרצים, ככה שאפשר לראות בדיוק מי היה באינטראקציה, מה הם עשו שם, כמה זמן הם בילו שם וכו'. אז זה הנושא של האסינכרוני. אפשר כמובן להעלות חומרים, לייצר מטלות, לתת פידבק והרבה מאוד אפשרויות נוספות. וכמובן, איך אפשר בלי AI, אז באמת כבר בגרסה הנוכחית שהשקנו ממש השבוע, יש הרבה מאוד אפשרויות חדשות, יכולות חדשות שמבוססות AI, כמו סיכומים אוטומטיים של הרצאות, לענות על שאלות, אפשר להסתייע בבוט AI כזה כמו עוזר הוראה, לשאול אותם שאלות על התוכן או לקבל תמיכה טכנית, לסנן תכנים שהם לא ראויים, דברים נוספים. אז אלה כמובן דברים שאנחנו גם לומדים אותם וגם יוצרים אותם תוך כדי תנועה, אבל בצורה מאוד מושכלת ומעמיקה, באופן שמסייע ללמידה, ולא רק כדי להגיד שיש לנו AI, אלא באמת לבחור את הדברים שיכולים מאוד לתמוך ולסייע ללומדים. זה בגדול highlights, יש הרבה מאוד מה לראות ומה לחקור בפלטפורמה הזו, ואני חושבת שהדרך הטובה ביותר לעשות את זה היא להתנסות בה. אז מי שמעוניין להתנסות או לקבל איזושהי הצצה לאיך זה נראה ואיך זה מרגיש, קודם כל יש לנו היום בערב איזשהו וובינר בנושא של עבודה היברידית שאני מאוד מזמינה אתכם להצטרף אליו, אבל לא, אולי אתה יכול לשים לינק בצ'אט לאירוע שלנו היום עם דוברת מאוד מעניינת מתחום ה-L&D, אז גם זה יהיה בכיתת אינגייג'לי ואפשר יהיה להיות באינטראקציה ולפגוש אנשים מכל העולם ולשבת סביב שולחנות ולשוחח וללמוד ממומחית, אז אני ממש ממליצה להגיע, ומי שמעוניין באיזשהו סיור אחד על אחד, אז מוזמן ליצור קשר עם אחד מאיתנו, ונשמח להראות לכם. תודה, טליה. יש שאלה אחת קצרה, יש זמן לשאלות? תלוי בכם. שאלה אחת? ענת, מה את אומרת? זהו, בעיקרון רציתי להגיד שבסוף ההצגה של כולם יהיה לנו חצי שעה לחדרים פתוחים, אז ככה אפשר יהיה לשאול את כל השאלות ויותר לדייק דברים, אז מוזמנים. אולי אני רק אגיד ממש במשפט אחד, שהמטרה שלנו היא להפוך את המעבר לאנגייג'לי למאוד מאוד פשוט וקליל עבור המוסדות ועבור המרצים והמרצות. אז יש לנו אינטגרציה מאוד פשוטה עם מודל, אנחנו עובדים עם המון מוסדות שעובדים עם מודל, ככה שאפשר להיכנס לכיתת אנגייג'לי דרך המודל. המערכת עצמה מאוד אינטואיטיבית וקל ללמוד אותה ולהתחיל להשתמש בה. לא צריך להתקין שום תוכנה, זה הכל מבוסס בראוזר, הכל נמצא בענן, כל מה שצריך זה חיבור אינטרנט סביר, וזהו, ואפשר להיכנס מכל מקום גם כמרצה.
אז זה הרעיון, לעשות את זה נגיש. אנחנו עובדים עם הרבה מאוד מוסדות אקדמיים, גם באפריקה, בהודו, במדינות מתפתחות, וזה פתרון שבאמת נותן להם הרבה יכולות שאין להם ממקומות אחרים. אז אני אשמח לתת שאלות גם בפרטים. זאת הייתה נקודה מאוד מאוד חשובה, טליה. תודה. אני רק רוצה לסכם, אני אגיד את זה עוד הרבה היום, אבל חשוב לזכור, כל מה שאנחנו מציגים פה וכל מה שמופיע זה חלק מסל הטכנולוגיות. ומוסד שמתעניין, אפילו בפיילוט, אפילו בבדיקה, בקצת מידע נוסף על כל טכנולוגיה שנמצאת בסל, הכוונה היא שבאמת היום הזה יחשוף אתכם, ואתם בסופו של דבר תשתמשו ברכישות האלה דרך מיטל. ולנו יש הסכמים עם כל מי שמציג פה, יש לנו הסכם מוזל, שהוא אמור להיות אטרקטיבי יותר מכל הסכם אחר, אז אתם ממש ממש מוזמנים גם לפנות אלינו וגם לפנות אליהם, ובסוף בסוף נרצה שבחלק מהטכנולוגיות שרלוונטיות לכם, תבצעו את הרכישות האלה בסופו של דבר דרך מיטל. תודה אלי, ומשפט אחרון, כי אני יודעת שזה משהו שמאוד חשוב לקהל הישראלי, עבדנו כבר עם כמה אוניברסיטאות בישראל, הנושא של הבטחת מידע ופרטיות. אז כמובן שיש לנו את כל הסטנדרטים הבינלאומיים של GDPR וגם סטנדרטים אמריקאים של הבטחת מידע, ואנחנו עובדים עם שרתים מבוזרים של אמזון, ככה שהמידע לא יוצא מהאזור הגיאוגרפי שבו אתם עושים בו שימוש, וכל הדברים האלה אפשר גם לראות באתר שלנו, ואני יכולה לשלוח לכם חומרים נוספים. אז תודה רבה שהגעתם היום ושהזמנתם אותי, ואני אשמח לשמוע מכם. תודה רבה. טוב, הבאים בתור זה קלאס. אני רואה שג'קי כאן. אהלן, שלום, בוקר טוב לכולם. תודה רבה ענת, תודה רבה אלי, תודה רבה על הזמן ולטליה על המצגת המעניינת. שמי ג'קי זוואטה, אני מנאוטק תקשורת. נאוטק היא חברה שמציעה פתרונות טכנולוגיים בתחום הקולבורציה למעלה מ-20 שנה. חלקכם מכירים אותנו מפלטפורמת הזום שאנחנו מציעים לארגונים ושאתם עובדים איתה, והשנה הכנסנו פלטפורמה חדשה שנקראת קלאס, שלמעשה מאפשרת לעשות שדרוג של הפגישות ההיברידיות, גם מכיתות לימוד וגם ממחשבים אישיים של מרצים, לתלמידים שנמצאים בין אם בכיתה, בין אם זה בבית. ההרצאה תבוצע באנגלית על ידי בחור נחמד מאוד ששמו סיימון. סיימון, are you online? Yes, hi, good morning. Hi, Simon. Ellie, can you please move the spot to Simon? Yes, sure. Got it, Anna? No. Give me a chorus, I'm going to put it on the phone. You need me to talk, so I yeah, you can start there, Simon. Okay, perfect. Thank you. Now I see you. Okay, let's... okay. Great. Thank you. Okay, I'll share my screen. Okay. Good morning, everyone, and apologies for doing the presentation in English today. Okay. Can everyone see my screen? Okay. Yeah. Excellent. Thank you. Okay. Good morning. So I am Simon Reardon. I'm the solutions engineer at Class based in the UK, but I cover the EMEA region. And Class is a virtual classroom platform built on top of Zoom. So we leverage Zoom for the underlying video conferencing elements. But what we've done is taken Zoom and added teaching and learning tools on top of Zoom. So the class itself was founded about 3 years ago during the pandemic. Our CEO, Michael Chasen, who was previously the CEO of Blackboard, the learning management system, saw how his kids were being taught at home and thought there must be a better way to do this. And so invented or designed the class platform. So Class leverages Amazon AWS, which is hosted for the EMEA region in Germany. So we are fully GDPR compliant. And what I'm going to do is actually run through a demonstration with a simulated classroom with you today and show you some of the features and functionality of Class. If people do have questions as I'm running through this, please do drop them into the chat and we can address them in the Q&A session a bit later. But what I have here on the screen is actually a class, a simulated class session.
And what I'm going to do is just open this up just to show what this would look like actually running with some simulated students. So here I have my virtual class. And what we've done here is designed the interface to make it easier for instructors to manage the classroom, but also for students to stay engaged during the session. So as you can see, as the instructor, I'm up here on the podium, and I'm always up here so students will know where I am. And then down the left-hand side here, I have my sidebar, which will show me students that are currently attending the class session. I'd also be able to see if any reactions have been posted, if students have their hands up, and even if they're paying attention. So I can see here with Rob has some eyes here, which indicates that Rob is not currently focused on the class application, as in he has clicked away from it to a different application. Maybe he's opened his email or he's chatting on a messenger application, but it gives some feedback to me as the instructor so I can monitor the level of engagement from my students during a session. Some other things that I can do here, I can very easily organize the classroom in a number of different ways. So I can order it in alphabetical order by who's had their hand raised the longest, so I can sort this chronologically. Or if I was looking to have a more collaborative discussion-driven session, I can even see how much talking each of my students has been doing based on the amount of microphone on talk time during a class. So we can see here now as an instructor, I have a colored bar next to each of my students, which just indicates, based on averages, whether they are below or above average in terms of their talk time during the class session. We also have a concept of a front of room. So during a class, if you were in a physical classroom and you wanted your students to present back to the rest of the class, you typically ask them to go to the front. And so with class, we've taken that idea and designed a presenting role where I can assign a student as a presenter. So we can see here, I have a number of students that can present, and then I can actually move them to the front of the room. So what that means is they then have the ability to share their screen during the session. And when they launch some content, and I'm just going to launch a web page to demonstrate this, we'll just take this example here. You would then be able to see the students at the front of the room, but also see the content that they're sharing at the same time. So you maintain that visual contact as well as seeing the content in the session. So some other things that we can do in class is we can allow you as an instructor to prepare learning materials that you might like to use during the class session. So as an instructor, I can come into this class in advance of the scheduled start time, and I can add various quizzes, polls, assignments that I might like to use during my class. So we have a built-in editor in the class platform. So we can create new quizzes here. And if I just edit one of these quizzes just to demonstrate, we have a rich-based editor here. So we can even support H5P, which I saw pop up earlier. But you could add images and video clips as well. And you've got some options around how the quiz needs to be submitted or when, sorry. And even being able to design the number of questions per page as well. And all of this can be done in advance of the class starting. So once I've prepared my material during a class session, I could actually then launch that content into the class. And each student would get their own copy of this quiz. And if I just preview this, the students would then be able to go through and complete the activities in the class platform. And any results would be shared to the gradebook within class. Something else that we can do, if you already have activities created in your learning management system, is we can actually link to the learning management system from within class. So here I've just got an example of a Moodle page, and I could launch this. And so this could be your Moodle course site. You could link to your Moodle page, and you'll notice that this has opened another tab at the top of the screen. So now as a student, I could navigate freely between these tabs. So if there's information that I'm referencing on one tab that I'm using to complete another, I can move freely between those. But I could then log into the LMS here
I could then complete the activity directly in the learning management system, and any results from that would go into the gradebook, in this case, in Moodle. Something else that we can do with class during an activity such as a quiz, you may want to be able to keep an eye on what your students are doing. That may be to help them if they get stuck, or maybe just check they're not looking up the answers somewhere else. And so we have this concept of a proctor view, which will, as an instructor, allow you to invite students to share their screen with you. They do have to give permission to do this, but you can then start a proctor view session. And now you can see that the view has changed for me as the instructor, and I can see the video of my student, but I can also see their desktop and see what they're doing on the screen. So if I needed to, I could pop this out and I could zoom in and see a bit closer. And what we can even do with this is allow you to request remote control of the student's desktop so that you'd be able to assist them if they were stuck, depending obviously on the activity. And then when we were finished with our proctoring session, we can just end that session and come back into the main classroom. So as well as having some kind of quizzes and polls and assessments, we can also share other content into the class. So we have our collaborate option here, which will allow us to link into Microsoft OneDrive documents, which could be easily shared into the session. We can upload files in advance and have files here ready to launch as well. We can also prepare web pages and videos. So with a video, we support YouTube videos in here at the moment, although you can use other videos if we use the web pages. But with our videos and the YouTube integration, when we launch the video, we allow you to choose who has control over the playback of that video. So as an instructor, if there were key moments that I wanted to pause the video or skip ahead, I could keep control of that video. Or if it was a video I'd like the students to go and watch and then come back to discuss, I could give them control over that as well. So then the video can load into the session. And we'd give the banner at the top just to let the students know who has control over the playback. We do also have an integrated whiteboard. So in here, you can create group whiteboards or individual whiteboards. So depending on the activity, you could allow students to create content on their own whiteboards, or they can share collaboratively during a session. And with the whiteboard, we can drag and drop images onto the canvas. So with that, we can have images that you may, or diagrams that you may want to annotate upon. And we can see at the moment that I've allowed learner editing, which would mean any students in my class could draw on top of this content. So we can see I have shapes I could add. We even have maths equations. So if you were kind of drawing out equations here, they can be added as well. And anything that you do in the whiteboard is saved. So when you come back to this later, everything in here would be kept. We also allow you to import PDF files. So if you had PDFs that you wanted to upload to annotate on top of, they can be added in here, and you can allow, again, the students the ability to draw on top of those. So during a session as well, you may also want to make use of breakout rooms. And with class, we have a number of options for being able to create the breakout rooms, and we can support up to 50 of them. But with the breakout rooms, I'm just going to create 4 for today. We could add a countdown or automatically close the rooms after a specified time. But when I create these rooms, we give the instructor a bird's eye view of what's happening in each of those breakout rooms. So this means that I can keep an eye on what's happening in each room. I can also launch activities to those breakout rooms without having to join them. So I could take a quiz here, perhaps on trees. And because I'm in breakout rooms, the system would ask me which rooms I would like to launch that activity into. So I can be selective in where I'm launching my activities. I could obviously join the breakout rooms as well if I need to. And we have chat function here as well. So during breakout rooms, we'll actually organize the breakout rooms in chat based on who's in each room.
Or I can even keep an eye on the participant bar and again see the breakout rooms. And these bubbles here will indicate if there's new messages. So I could click on this to go to that chat conversation. We can also see if there's any, hands raised or any other reactions from the students as well during the session in breakout rooms. And then after breakout rooms, I can just close these down and bring students back to the main classroom. So I'm just going to close some of my tabs here at the top, which would also close the tabs for students. But within my learning tools, let's just say after my class, I want to see how my students have done. So under my class management here, I can see my class roster. I can also track attendance and see which students attended class, if they were late as well. So what time they signed in, what time they signed out, and even get a session summary to show me based on the class I've just taught, how many people attended. And then I could look at the individual students as well to see their attendance also. We have our gradebook, which would show any results from activities during the class. But we also then have a dashboard, which gives a summary of what happened during the session. So I'd be able to see how much talking I did as the instructor, how much talking the students did, a summary of attendance, average talk time, and then other metrics like the number of times hands were raised, any feedback that was given. So we have a feedback option down here for giving both public and private reactions. And then I can even drill into the user detail. So I'd be able to see each of my students here and how much talking they did, how many times they raised their hand, and even how focused they were during the class. So if I'd noticed that a student hadn't done particularly well in a couple of quizzes, I might come in here and take a quick look and see, okay, for the 90-minute session, I could see that Lindsay here was only focused for 38 minutes of the session, which may indicate why she didn't do particularly well in the quizzes. And then we do also have a traditional share screen like you would have in Zoom, so you can share any desktop content, and that would appear again as a new tab for students in the class session. And with our reactions, just to mention before I wrap up, we have our reactions that can be shared with everyone, but we also have reactions that can just be shared privately with the instructor. So if a student didn't want to let everyone know in the class that they wanted the instructor to slow down, they could share a reaction with them privately just to let them know they need to take a break or they'd like them to slow down. And if students are not comfortable being on video, we do also have a privacy mode, which will allow the students to hide their video from the other students in the session. So if this were turned on, as an instructor, I could still see all of the students if they have their video turned on, but a student in a class would be able to hide it from the other students. So that can give some confidence for students who are not comfortable being on video. And as you can see, we also support virtual backgrounds. So again, a way just to encourage students to have their video on during classes. So I will wrap up there, but thank you all very much for your time. If there are questions in the chat, we will take a note of those and address those during the Q&A session a bit later on. So thank you all very much. Thank you, Simon. We have time for one or two questions. Yeah, please. There was a question in the chat that Jackie already answered. There was a question regarding if you share a PowerPoint file, can people annotate on it as you can do with a PDF? Yes. So with the PowerPoint files, if you're using share screen to share your PowerPoint, you can annotate over that in the same way that you can with Zoom. So yes, that is possible to do that. Okay. Thank you. Okay. So the next speaker is Stefan from Nearpod. Hello, Anna. Good morning, everyone. Hi, good morning. Okay, you want to share your screen? Perfect. Thank you so much for joining. I'm
presenting from the US here, so it's a little bit early in the morning, but happy to be here. I just posted a link in the chat for this demonstration. If you all could click that link and join into my Nearpod lesson. And apologies again for doing this in English. I need to work on my Hebrew a little bit still, but it's a pleasure to see everyone here. I'll keep this quick. I know we've got a break afterwards, so I will just get through this. But go ahead and click that link and join into this lesson for this demonstration. So you don't need to create an account. When you hit that link, it's just going to have you enter a nickname. So go ahead and put a nickname here. I can see we've already got a few people joining in. Thank you very much. You can pay attention to the Zoom, but you can also pay attention to your screen. So for this presentation, if you're joining in, you're going to see the student's perspective on your screen. And then on the Zoom, you'll see my teacher's perspective. So while we're joining in, I just want to mention real quick, these are some of our current customers in Israel. I work with schools. We work with schools all over the world, but I specialize in Israel and some other countries in the Middle East. Specifically in Israel, there's a lot of higher education institutions that have found value into this. So we also work with primary, secondary schools, enterprises. But if you're interested in learning more about this program after the demonstration, please send me an email. I'll post my email in the chat afterwards. But again, if you haven't already, I'll post the link one more time so you can join into this Nearpod lesson. But thank you, Anat and Eli, for having me and putting this together. So first off, like I said, it's going to be kind of quick. I'm just going to show you what the basics of this program is, what Nearpod is. I'm going to show you how you can build a Nearpod lesson with the lessons you've already built in PowerPoint and Google Slides. And then I'll cover a couple of our premium higher education features that you can look forward to. But first off, if you're brand new, if you haven't heard of this program before, it's just a web application. So there's nothing for you to download or install. When you bring this program to your university, all you're doing is creating an account online. And students don't have accounts. It's just teachers that have accounts. You don't have to memorize any of this, but once you log into your account, this is kind of what it's going to look like. And those boxes that you see there are all the PowerPoints and Google Slides that I've uploaded to my account, right? And when you highlight over a PowerPoint that you've uploaded and you hit that live participation button like you see, every time you launch your PowerPoint lesson through Nearpod, as the instructor, you're going to be given this random 5-digit code. Now, what I've done right now is I've just hit copy link and I've posted the link in the Zoom chat and I've had all my students join just like you've done here. I can see all my students in this lesson. And as you see, once you do that, anything that's on your screen as the instructor is automatically coming up on their screen as well. And as you just experienced, the students do not need an account. It doesn't matter what device they're on. As the teacher, I'm going to guide all my students through the lesson in real time. So I've got, if it's in person or online, I've got my content on the main screen or on the projector. But if we've got devices, if the students have devices, it's also coming up directly in front of them. So as you just experienced, I'm going to guide all my students through the lesson in real time, and they don't have control over navigation. As a teacher, I'm guiding all these students at my own pace. And the real value of this program comes on this page here that you're seeing. So once you do upload your PowerPoints to Nearpod, these are all the different activities that we've built for you to make your presentations more engaging. In total, there's 24 of them. For this demonstration, I'm just going to show you a few of them so you get the idea of what we're working with here. But I want to start off quickly. This is just a basic one. Go ahead and select and submit an answer if you're on the Nearpod lesson. I'm just wondering how familiar we are with Nearpod in this session here. I'm obviously a pro. I've been working at Nearpod for about 4 years now. But go ahead and select and submit an answer. If I switch to my teacher view as a teacher, I'm going to see all my students in the class in real time, right? And I'm going to be able to see those answers coming in as they submit them. So I can see we've got a couple people that have never heard of it. We've got some that maybe have an account, some beginners, but it looks like for the most part, a lot of people have never heard of this program before, which is fantastic. It's a very, very underrated tool. So I hope you will understand the concept today. If you have questions, post them in the chat or send me an email. But the poll activity is very basic.
I'm just asking one question for everyone in the class, just to see, a great way to start a lesson or end a lesson. The next program that I want to show you is a little bit more complex. This is what we call the draw it. And for this example, I've got a health sciences example. So maybe it doesn't particularly apply to what you're teaching, but there's a lot of different ways to use the draw it. Pretty much you take any slide in your PowerPoint presentation, and if you make it a draw it, your students are going to be able to annotate all over it. So I've put some instructions here, identify and classify the fracture in the X-ray. We can see the type of bone fractures here on the instructions, but then with the draw it, the student can go in, we can select that crayon option, and we can go ahead and make our annotation directly onto the screen. But maybe we also wanted them to fill in and add some text to the screen. We had some blank text boxes, for example. We can have them type in text directly to your screen. We can even have them add shapes or images. So it's a highly interactive way for each student to work with. And just like I showed you the poll activity, if I switch to my teacher view in the top right-hand corner here, I'm going to see all this student work being done in real time. So I can see, for example, Ido might be a little bit confused. I'm going to share that out with the class. You just wrote in the question mark there. So thank you for your participation. But I can also see Neva, fantastic work. I can share that out with the class. We can have a discussion about that. So thank you for your participation. But as a teacher, I can see all my students' work being done in real time, and it's completely transparent. So there's a lot of different ways to use the draw it. It's one of my favorite programs. Like I said, you just take a screenshot and you can have your students annotate all over it. The next one I want to show you, it's not specifically asking for a written or audio response from your student. It's not an assessment, but it's a great way to have your students kind of explore a little bit and break up the monotony of some of your lessons. It's what we call our virtual reality field trips. I believe these are some underground caves in Israel. I've never been able to visit Israel. I'm hoping I can go out and visit soon, but each student on their own device can look around the area. They can zoom in. I think it's all the stalactite, I believe. But they can kind of look around, and it's a great way to have them just explore a little bit on their own devices. But that's not all it's going to take. So maybe I want to follow up and ask them a question about those caves in Israel. I'm not sure if you visited the caves, but I'm asking in general, what's your favorite thing about living in Israel? And I can, this is, like I said, what we call our open-ended question. So I, as a teacher, I'm just asking for a written response from my students. You'll see at the bottom, you also have the opportunity to record an audio response as well. So as a student, you can actually record your voice as a submission and submit that on the other side. But I can type in, visit before, as I mentioned, I can submit that. And then like I've shown you with all these other programs, as a teacher, I'm going to see all my students. I can see the participation, and I can see those answers coming in. So Anna says it's never boring. Fantastic. I can share that out with the class. Shalom, sun. Fantastic. Eli, the sun. I like the sun, so that's a good sign. I should visit. Perfect. The people, we love the weather. Awesome, awesome. Again, this is pretty basic. Open-ended question, just asking for... I just need to add a question. It's support the Hebrew? Yes, so this works in any different language. The interface can be changed to Hebrew. And then when you build your questions, I'll show you how you can custom build those in Hebrew too. I'll show you those in just a second. That's actually the next thing we're going to get to. But before I do address that, anything that you just submitted as a student, one of the most important parts of this program, whether it was a written audio response, a draw, any of those questions are automatically summarized for you after each lesson. So as a teacher, you're going to get a PDF listing all the students that joined and a list of all their different answers they submitted. I can show you what those look like in a second. Before I show you how to build these lessons and get started, I quickly just want to go back to this slide to summarize. This is a very quick demonstration, right? I showed you three or four of these tools. Like I said, in total, we have 24 available for you. Whether it's the fill-in-the-blank program, a quiz, the matching pair activities, the drag-and-drop. If you use videos, any sort of web applications, all of these different tools that you see here are built to make your presentations more engaging. So this is not a learning management system. This is a presentation tool for you to use with the lessons you've already built, right? Okay, so
if there's any specific, are there any specific questions about any of those programs real quick? I can keep going. I think we're good to go. So now I want to show you just how you can get started with this, because there's so many different programs out there on the market right now, and it's a little bit overwhelming. I'm hoping that you'll see this can be a time saver for you. You can pay attention to my screen here. I'm just going to log into my account. So we have a couple different ways to get started. You can either create an account for free, which is totally free to sign up for. You can build one after this if you'd like. As I showed you, those customers that have already signed up in Israel are on our Premium Plus Higher Education License. But once you log into your account, this is what it's going to look like, right? So this is my account information. And as I showed you in the beginning, these are all the different PowerPoints that I've uploaded to my account. So the way it works is when you log in, you're not going to have anything in here. The first thing you need to do is build your first account, your first lesson. So you're going to go to create, you go to lesson. And every time you start a new lesson in Nearpod, at the bottom here, you have the opportunity to upload any content that you already have. So PowerPoint, PDFs, images, we don't want you to change anything about what you're already doing. You upload that content that you have, and then you choose where in that presentation you'd like to add those activities. If you'd like to build a poll activity, for example, you can add that in and build it in whatever language you'd like. You can add your questions, you can add your answer options, you can add different media, totally customizable for you. Same with a quiz, you can build out the quiz. The draw it there is ready to go for you. So with PowerPoint, you actually log into your Nearpod account, you go to create, you go to lesson, and then you upload the PowerPoints that you already have. For any of my Google Slide rebels out there, if you use Google Slides, it's also a very easy way to get started with Nearpod. So, you know, I can build my text, I can build my images like I'm used to. When I'm ready to add in that Nearpod interactivity, I can go to extensions like I've just done. We have an integration where you can open up Nearpod directly within Google Slides. So all of those programs that I just showed you are going to be made available for you here on the left-hand side. If I want to add in that quiz, I can open it up and build out all my question and answer options as I'd like to. For that virtual reality I showed you, I can hit that field trip option, and it's just as easy as searching. I can type in Israel, I can search, and we've got hundreds of thousands of different locations that we can go ahead and slide into our lesson like you just experienced. So all those programs are made to make your lessons more engaging, more interactive. And yeah, the best way to get started is with the lessons you've already built. We don't want you to change anything about what you're doing. Take the PowerPoints, take the Google Slides, PDFs, and you can upload them to Nearpod and make them more interactive. The last thing that I'll show you real quick, if you use videos, I highly recommend uploading them to Nearpod as well. You can upload your own, you can grab them from YouTube. I'll just grab one that I've got in my video library here. But once you do that, anywhere in the video, you can choose anywhere in the timestamp that you'd like to add in an open-ended question or a multiple choice question. So the students will be watching the video, it'll pause for everyone, they can all respond, and then the video will continue on. So we have the interactive video as well. But yeah, there's a lot more that goes into this program. We also have a lot of pre-made content in our lesson library. Across all different subjects and grade levels, higher education, there's a little bit of stuff in here, but most of this is US-based. So like I said, the main reason we use this program is for the lessons we've already built. And with the premium license, if you are interested, send me an email. I will post my email right now, stephenw@nearpod.com. So yeah, there's a good question. I work with Nearpod and its free version. Is there a difference if you work through Moodle? Okay, so the last thing that I'll mention, I showed you for this demonstration a live lesson, right? I hit live participation, I got a code, and everyone joined in real time. Any lesson that you upload to Nearpod can also be launched as a student-paced lesson. And this is a custom code that once you send to the student, they'll be able to control navigation and walk through it at their own pace. So you have the asynchronous and synchronous learning. You can differentiate your learning. You can allocate how long you'd like it to be available for. But with Moodle or Canvas or any of these other LMS programs, teachers will typically copy that HTML code,
and embed that Nearpod HTML directly into whatever learning management system you're using. So at any time, a student can go in, open that up, and complete it at their own pace. And you'll still get a report summarizing everything that went down in that lesson. So in your reports, you can see, I will open up a different one since we had that one in progress, but you're going to see a summarization of all the students. And we don't collect any student data. We're only getting that nickname and their IP address, but you're going to see a list of all your students, and you're going to see by activity everything that happened. Typically, teachers just download these into PDFs. So there's a lot more that goes into this program, but I hope that was a helpful overview to show you the basics of what this program is. And like I said, it's a presentation tool. So I'd be happy to show you more about how these other universities in Israel have been using it. But thank you very much. Thank you. Okay, any questions? Yeah, happy to address anything in particular about building lessons or uploading anything about what the program is. I have a question. First of all, you said earlier about the Hebrew support. I just wondered if the Hebrew support includes a right to left as well as just the letters. Yeah, it does. And just so you know, as far as that it does when it comes to building lessons, but as far as the interface goes, if you want to see Hebrew when you log into your account on the interface, you just use that Google Translate in your browser and it'll automatically translate. But as far as customizing, building it on your own, it's totally up to how you want to put it in there. Great. And I have another question. If I want to save it and reuse whatever I prepared for that presentation or share it with my colleagues, is it possible? Yeah, that's the last thing I'll show real quick. So anytime you upload a lesson, you've got those three dots. You can share it directly with teachers in Nearpod, a preview or an editable link. One of the best things about our premium license is that not only will you have your private personal library, you're also going to have a shared school-wide library as well. So if you get multiple teachers on board, whether it's a particular department, you can organize it by subject department level. And once you post something in there, everyone can get access. So there's a couple different ways to share it, but yeah. Great, thanks. No, thanks for the question. Do you have an option to move control to the students? Because I was typing something and you moved and then my work was going away. Yeah, Simona, so that's our self-paced option. So like I said, every time you are highlighting over, you have two ways to launch the lesson. I showed you live. If you hit the student paste and you launch new student paste lesson and send them that link or embed it into Moodle, they can control navigation and they can complete that at their own time. So you could have a live lesson running while also having as many student paced lessons running at the same time. So you get both the synchronous and asynchronous learning. What about statistics? For those reports, it's the same exact report. So you'll still get a summarization. So you'll still get a report from the student paste as well, like I showed you. Yeah. Okay. Great question. Just before we move forward, I'd like to ask the other two, all the three partners, all the three companies that already presented, if about Moodle and about the support to the Hebrew support. So if you have any issue about it, so it's very important to us in Israel to have this right to left issue and to have connection with Moodle. If it's LTI, that's perfect. If not, then any other options. So it's very important to us to understand that. I think we already asked that which company that we discuss it, but if you have any remarks or any inputs about it, all the three presenters, so please share that with us before we move to a break room. You're muted. I'll just share real quick and then I'll pass it. We do integrate with Moodle. You can check it out online. The main thing that I say for teachers using Moodle, though, as I mentioned, you're going to hit that student paste, copy that HTML, and embed that directly into Moodle so your teachers can access that at any point. But there's some more information if you just Google Nearpod and Moodle.
you'll be able the to LTI that. Solution is perfect, and then that means it's integrated to Moodle, so that's good. Yeah. Yes, sir. Okay, and I mentioned that before in Hebrew, Stefan, that it's part with our consortium agreement, so everybody that like to use that, they can use that through this agreement. Oh, fantastic. Okay. Yeah, good. Thank you. All right. טוב, thank you. בעיקרון סיימנו את החלק הראשון, עכשיו יש חלוקה לשני חדרים, אני רגע אציג את זה. אוקיי, יש לנו את חדר אחד, קוד באשינג, ווב וורק ואקדמי פלוס, זה החדר אחד, וחדר שני ווב אקדמיקס, נולדג' ופסיק. אז תבחרו ככה בין שני החדרים, אתם מוזמנים להצטרף לכל אחד מהם. תוך כדי חלוקת החדרים נעשה 5 דקות הפסקה, ונתחיל בעוד 5 דקות בעצם בכל אחד מהחדרים. כן, ואני מזכיר שכל, גם החדר השני יהיה מוקלט, אז כך שתוכלו באמת, מי שראה חדר אחד ורוצה אחר כך לראות את השני, אז יהיה אפשר. ויש גם מידע, לא מעט מידע באתר, בלינק ששיתפתי אתכם קודם. אז אנחנו כמה 5 דקות הפסקה ומיד חוזרים. כן. אוקיי, יופי, אז תודה ענת, מצוין שחזרתם, ואנחנו רוצים להתחיל, אנחנו נתחיל עם קוד באשינג, עם שחר אלון, שיציג, וסוף יהיה לנו זמן לשאלה 2, אז בבקשה, שחר. יופי, תודה רבה אלי, תודה ענת ושלום לכולם, לי קוראים שחר אלון, אני מחברה שנקראת קוד באשינג. קוד באשינג זה טכנולוגיית למידה שעוזרת לתלמידי מדעי המחשב, הנדסת תוכנה, להבין טוב יותר תחום שנקרא Software Security. אני אסביר את זה ממש בקצרה. היום אנחנו יודעים שהעולם הדיגיטלי הוא בעצם התרחב ומתרחב וממשיך להתרחב, והכל מבוסס על תוכנה. מפתחי תוכנה כותבים אפליקציות, כותבים תוכנות בכל ארגון, בכל בנק, מוסד ממשלתי, חברות סופטוור, חברות יוטיליטיז, תמיד יש את האלמנט של כתיבת תוכנה, וכשמפתחים כותבים תוכנה, יש להם גם טעויות שהם עושים בצורה שהם לא התכוונו אליה, אבל יש טעויות בתוך האפליקציות, שאחר כך יכולות לשמש כפרצות להאקרים. אוקיי? אז הנושא הוא סייבר, הנושא הוא software security, והנושא הוא איך לעזור למפתחי תוכנה לעשות תוכנות ולכתוב קוד שהוא יותר בטוח. אם לדוגמה המכונית של פעם הייתה מכונית מכנית, היום המכונית היא בעצם מחשב מהלב. מה שמניע את כל המערכות זה תוכנות. זה בנושא של מכוניות, אבל כמו שאמרתי, בנקים, גופי ממשלה וכל גוף כזה יש לו התעסקות עם קוד, ומישהו צריך להפתח את הקוד הזה. השאלה היא, אם בעולם של היום, שוב, אנחנו מכוונים ספציפית לתלמידים במדעי המחשב, האם אנחנו מכינים את התלמידים שלנו לעולם האמיתי, כשהם מסיימים את האוניברסיטה ואת התואר, האם הם יוצאים עם טריינינג, עם אימון שהם כבר מכירים, נושא מסוים, האם יש להם היכרות עם מושגי יסוד, וזה כל המטרה של קוד באשינג, להקנות מושגי יסוד בנושא הזה של software security. ההבנה היא שבשביל להגיע לרמות של הגנת סייבר, צריך להשקיע גם בטריינינג, באימון. אז אפשר ללמוד את החומר הזה בצורה תיאורטית, אבל יש מערכת כמו קוד באשינג שעוזרת בעצם להפוך את הכל למערכת של אינטראקציה, מערכת של ניסוי וטעייה, מערכת שיודעת למדוד את ההצלחה של התלמיד, יכולה לכוון אותו, מה נקודות החולשה שלו, יכולה לתת למרצה אפשרות לשלוח תרגילים לתלמיד בנושא הזה של software security. אז כמובן, software is everywhere, גם אני קצת חוזר, ואנחנו מגיעים לאנשי הטק.
היום הנושאים של סייבר הם מאוד מאוד רחבים. פעם זה הייתה איזה רובריקה אחת שהכל נכנס בתוכה. היום נושא הסייבר הפך להיות מאוד מבוזר, יש תתי נושאים. מפתח או איש או בוגר אוניברסיטה שנכנס לשוק העבודה, אם הוא יכול להציג שיש לו ידע במושגי יסוד האלה של סופטוור סקיוריטי, הוא כבר מגיע עם יתרון במועמדים אחרים. וזה משהו שאנחנו מנסים לדחוף, שזה לא משהו שסתם אתה עושה כדי להעביר את הזמן, אלא יש פה באמת added value לתלמידים עצמם, שהם יוצאים לשוק העבודה, והם צריכים להתחרות מול מועמדים אחרים. העולם הוא עולם של שפות פיתוח, ומערכת קוד באשינג תומכת בכל שפות הפיתוח נפוצות, ובעצם מציגה לתלמידים, אני תכף אראה את זה, הרבה מאוד שיעורים וקורסים לבחירה, שהסטודנטים יכולים לבחור ולהתחיל מהלך של קורס, ובכל קורס יש מיני שיעורים של 5 דקות, 8 דקות, שהתלמידים יכולים לעבור. עכשיו אני מדבר על המפתחים ועל בוגרי הפקולטות להנדסת תוכנה, אבל בעצם בעולם המסחרי של היום, בכל ארגון גדול, קחו לדוגמה בנק, הצורך הזה בהבנת והכרת מושגי יסוד בתחום הסייבר ובתחום הסופטוור סקיוריטי, הוא נוגע להרבה בעלי תפקידים בתוך הארגון. מרמת ה-CEO וה-Board Member לרמת מנהל מערכות המידע ומנהל ההבטחה ומנהלי הפיתוח ומנהלי הבדיקות ומנהלי ה-Research ו-Development, יש פה נגיעה לנושא בכל תחום ותחום בעולם ההייטק, ומכאן הרלוונטיות שלו. יש לנו מחקר מפורסטר שאומר שבעצם מוסדות להשכלה גבוהה בעולם לא משפיעות באימון תלמידים בנושא הזה של סייבר וסופטוור סקיוריטי. מצאנו כל מיני ציטוטים שאומרים שכולם מבינים עד כמה הנושא חשוב, אבל אף אחד לא משקיע בהכנה של התלמידים בצורה שהיא כוללת אימון. הטופיק הוא האימון שהוא בשונה מהחומר התיאורטי. רואים שמפתחים פשוט לא יודעים, הם יוצאים לשוק העבודה בלי מושגי יסוד בנושא הזה של סופטוור סקיוריטי, ובשביל זה בא הקוד באשינג לעולם. אתם רואים פה רק ככה לידע הכללי, רק 2 מתוך 50 אוניברסיטאות המובילות בעולם, הן כוללות את התחום הזה כתחום בחירה בכלל. כלומר זה לא בפוקוס, וזה אגב, זה הפער שנוצר בין שוק העבודה לשוק לעולם ההשכלה הגבוהה. המערכת בעצם עוזרת ללמד מושגי יסוד, לאמן את התלמידים, היא מאפשרת למדוד את ההצלחה שלהם ואת ההתקדמות, ומאפשרת אחר כך פידבק לדעת מה הוא צריך לתקן ומה הוא צריך לעשות. היא כוללת שיעורים אינטראקטיביים וגם כוללת צד שלם של טורנמנטים, טורנירים, משחקים, אתגרים שהמרצה יכול להעביר לתלמידים שלו וכו'. בעצם זה אחד הסקרין, אחד המסכים שניתן לראות, זה פשוט קורסים, קורסים, קורסים שהמרצה או התלמיד יכולים לבחור, שהוא עושה אותם, וכל קורס כולל מספר מיני קורסים, מיני שיעורים בתוך הקורס. בסוף התהליך, התלמיד יכול לקבל תעודת סרטיפיקציה מוכרת בעולם בנושא הזה. אז גם התלמיד מבין שהוא מקבל פה משהו נוסף שעוזר לו אחר כך בעתיד, הוא יכול לכלול את זה בקורות חיים שלו. אני כמעט מסיים, המערכת היום משתמש, היא כבר בשימוש בעולם האמיתי, כלומר ארגונים גדולים בעולם משתמשים בקוד באשינג כדי לאמן את המפתחים שלהם, אלה שכבר עובדים שם, בגלל ההבנה הזו שכדי להגיע למוכנות הגנת סייבר אולטימטיבית, חייבים גם להשקיע באימון של הצוותים, לא רק לחשוב שידע נופל מהשמיים, אלא צריך באמת להשקיע בזה גם כוח אדם, גם מערכות, גם כספים,
כדי להגיע למוכנות. ואגב, זה גם חלק מהסרטיפיקציה והסטנדרטים בעולמות שונים, נגיד בעולם הבנקאות, שיש חלק מהצרכים של בנקים, זה גם להשקיע באימון של הצוותים שלהם בנושא סייבר. זה בגדול, חברים. קוד באשינג היא חלק מחברה שנקראת צ'קמרקס. צ'קמרקס היא חברה ישראלית שעשתה אקזיטים האחרון לפני 3 שנים, היא נרכשה בלמעלה ממיליארד דולר, היא עובדת בלמעלה מ-70 מדינות, ויש לנו 1,000 אנשים מסביב לעולם. המחקר והפיתוח קורה בישראל. תודה, שחר. אני, אם יש שאלה, תכף אנחנו ניקח שאלה 2. אני רוצה רק לתת את ההקשר. אנחנו הכנסנו את קוד באשינג לסל, אנחנו רואים את זה כחלק מפיתוח תוכן ותכנים שיכולים להשאיר קורסים מקוונים, קורסים דיגיטליים, ויש פה לא מעט תכנים סביב דיסציפלינות מסוימות, שאנחנו חושבים שהיום אנחנו רואים יותר ויותר כלים ותכנים חיצוניים שיכולים להשאיר את הקיימים. אנחנו מדברים על מוקים שעושים את זה, המוקים שפותחו במוסדות עושים את זה בצורה הרבה יותר אינטנסיבית, אבל אנחנו מחפשים עוד תכנים שיאפשרו להיות חלק מהקורסים המקוונים, וזה אופציה אחת. כמובן מעבר למה ששחר הזכיר פה לגבי נושאים נוספים של הכשרה של הצוותים גם במוסד וגם בפעילות השונות. ביקשו את הלינק, שחר, לאתר, אז אם תוסיף אותו לצ'אט. אני אוסיף. יש לי הודעה משמחת. לכל מוסד שחבר במחב"א, אנחנו רוצים להעניק גישה של 3 חודשים בחינם, שתוכלו ככה להיכנס להבנה בדיוק מה המערכת ואיך היא נותנת added value גם למרצים בתחומי מדעי המחשב, סייבר, פיתוח תוכנה, הנדסת תוכנה, וגם אחר כך לראות אם אתם מכניסים אותה קצת יותר עמוק לחלק מהסיליבוס או דברים כאלה. יש מהלך שאנחנו רוצים לעבוד עם מחב"א ועם אלי והצוות שלו כדי באמת להנגיש לכם את הידע הזה, אז אתם עוד תשמעו ותקבלו הזמנות לוובינר אינטרודקשן למערכת, ואחר כך גם תקבלו את הגישה למערכת, כמו שאמרתי, ל3 חודשים. ישראל כמעצמת סייבר חייבת להמשיך תמיד לדחוף ולהשאיר את הידע של המועמדים שלנו, התלמידים שלנו. זה חלק האור שאנחנו ככה חייבים להמשיך ולהדליק בעולם. אז זה התוכנית לעתיד. תודה, שחר. אם יש שאלות, נת? בצ'אט לא היו שאלות, אם לא עוד יש שאלות נוספות, לא, אז נעבור ל-WebWork. ל-WebWork, אני כן, אני אגיד מילה על WebWork, כי תכף נתן מציג, נתן אתה איתנו, נכון? WebWork זה מערכת לתרגול מתמטי שתכף נתן יסביר ויספר מה עושה, מה האפשרויות של תרגול המתמטי. אני רואה, כן, נתן איתנו. אנחנו מפעילים אותה במיטל, ואנחנו גם מפעילים אותה מספר שנים. אני חושב שכל המוסדות, בטח אלה שעוסקים בהנדסות ומדעים וכולי, יכולים להשתמש בה, ותסתכלו על זה ותכירו אותה היום בהצגה, לאחר מכן תחשבו איך אתם משלבים אותה בלמידה אצלכם, ואנחנו מאוד נשמח לעודד את התהליך הזה, כי המערכת כבר קיימת, וככל שיהיו יותר מוסדות ככה יהיה אפשר להפעיל אותה בצורה יותר משמעותית, וליצור תכנים משותפים ביחד בעתיד. אז נתן בבקשה, נתן מהטכניון. אני רק אבקש ששחררו את השאר סקרין כדי שאני יכול לשתף מסך. דן. אז ה-WebWork היא מערכת לתרגילי בית מקוונים בקורסי הנדסה ומתמטיקה. היא החליפה מערכת קודמת שהיה בטכניון, שהפעלנו כמעט 20 שנה, והיא פועלת בטכניון בערך 4 שנים. והמערכת כבר משרתת גם קורסים בטכניון, בחדווה, אלגברה ליניארית, מדה, ומתחיל עכשיו מבוא להסתברות, קורסים מקבילים באוניברסיטת תל אביב, וכן קורסים במכללת אל-ישראלי,
והיו כמה מכללות נוספות שהשתמשו במערכת הקורס בודד פה ושם, אבל עדיין ההטמעה הוא בשלב הראשוני. אז הדבר הראשון שצריך להבין למה לאמץ מערכת כזאת, מה זה נותן למוסד ולמה צריך אותו או למה לא צריך אותו, למה WebWork נבחר ככלי בטכניון ואחר כך באוניברסיטת תל אביב ובמכללת עזריאלי וכו', וגם צריך להכיר שמיטל מספק למוסדות היותר קטנים, מערכת WebWork מוכנה כדי לא כל מוסד צריך להפעיל את המערכת מאחורי הקלעים, אלא אפשר להישען על זאת שמיטל מספק שרת, וכל מוסד ישתמש בתוכן הקיים בעברית ויכול גם להוסיף תוכן יהודי למוסד שלו. אז מבחינת הטכניון, התהליך הזאת התחיל בערך לפני 20 שנה, 25 שנה כבר. יש לנו קורסים מאוד גדולים, יש לנו קורסי חדווה של 1,000 לומדים. הצוות הוראה 5 עד 6 עד 7 מרצים, תלוי בגודל, יש גם קורסים של מרצה בודד. אבל אין לנו בודקים ואין לנו יכולת להשיג בודקים איכותיים, בעיקר הבודקים הם סטודנטים בתואר ראשון, ומקבלים בגדול סדר גודל של שעת בדיקה אחת ו-30-40 הגשות בשבוע. כלומר, אפשר להקדיש דקה וחצי, שתי דקות לבדיקה, כלומר, אי אפשר לבדוק את התשובות של הסטודנט באופן רציני, ואם מנסים לבדוק משהו, אז בודקים שאלה אחת או תשובות סופיות של שתיים, שלושה שאלות, אבל אין לזה ערך אקדמי אמיתי, וגם הנושא הוא שהבדיקה הידנית, גם אם זה הגשה דרך מודל, שמשהו סרוק, בכל מקרה לוקח שבוע עד שהסטודנט מקבל את המשוב שלו בדרך כלל. אז הוחלט מזמן מזמן לבטל את הבדיקות ופשוט להתחיל לסמן וי, לא היה משוב וכו'. אז החליטו לחפש פתרונות מבחינת הדרך לספק עוד פעם תגובות לסטודנט על עבודות שלו, גם אם התגובות הן חלקיות. אחד החסרונות הכי גדול במערכת כמו WebWork והמתמט שקדם לה זה שאנחנו לא בודקים את דרך הפיתוח של המתמטיקה, ועוד יותר אנחנו לא בודקים הוכחות מתמטיות, אנחנו בודקים תשובות טכניות. אבל בכל מקרה המערכת יכול להיות כלי למנוף ללמידה משמעותית, ודבר חשוב ביותר זה שהמשוב כאן היא מיידית. אז דבר ראשון אנחנו צריכים תוכן איכותי, אם התוכן איכותי והוא יודע לעזור לסטודנט להפנים את החומר, באופן מדורג במהלך כל הסמסטר, אז הסטודנט לומד יותר טוב את החומר שלו בכל קורס במתמטיקה. אז היעד זה שיהיה לנו תוכן איכותי ומשוב כמה שיותר מדויק בהתאם לתיאוריות שהסטודנטים עושים, וזה מה שאנחנו רוצים. אז לפני 25 שנים כמעט, התחילו לחפש כאן בטכניון פתרון, ורוני אהרוני אז היה דיקן, והוא התחיל לחפש, היה חברה מסחרית שיצאה מ-North Carolina State University, נקרא WebDesign, היה תקופה שהם שיווקו את הפלטפורמה שלנו בארץ, מאוד קשור בארצות הברית לספרים בפיזיקה וספרים בסיסיים במתמטיקה, ובעצם יש להם זכויות יוצרים להשתמש בשאלות מתוך המון ספרי לימוד באנגלית, ויבואו את זה ארצה. אבל האיכות של החומר לא התאים לצרכים של הטכניון, וגם העלויות לא התאימו, ובמקביל היה כלי אופן סורס שנקרא WebWork שהתחיל באוניברסיטת רוצ'סטר, שאז לא תמכה בעברית. אז בטכניון החליטו בערך בתחילת שנת 2000, אנחנו נלך על הדרך שלנו, נפתח מערכת מקומית, נקרא מאטנט, פעל בטכניון כמעט 20 שנה, הייתי אחראי עליו בערך אחרי שהוא היה בן שנה וקצת. אז זה שעשה את הפיתוח ראשוני, יעביר מקל, והפעלתי אותו לטכניון מאמצע המאסטר שלי, עד שעברנו למערכת החדשה שנקרא WebWork. בכל מקרה, לפני כמעט 5 שנים, התחיל תהליך של לחפש מערכת חדשה, מצד טכנולוגיות ועוד שיקולים נוספים, וה-WebWork פועל בטכניון כבר מאז 2020, ויש לנו בסמסטר ממוצע רגיל לפחות 4,000 חשבונות סטודנטים. זה סדר גודל של 2,500 סטודנטים, שהם חלקם עם שתי קורסים. בכל מקרה, זה תמונה ממה שהיה במאטנט הישן, היה מאוד חשוב שהסטודנט יראה את המתמטיקה ועברית על המסך כמו שצריך, וזה היה הבעיה המרכזית לפני 25 שנה, איך לתת פתרון בעברית. בכל מקרה, ה-WebWork כבר נותן מענה כזאת, בקיימים סטנדרטים של HTML ו-CSS וכו', ואחד מהיתרונות המרכזיים של ה-WebWork זה שזה מערכת שמשתמשים בו מאות מוסדות בארצות הברית, ויש מאגר שאלות פתוח באנגלית, עם כמעט 40 אלף שאלות, 35 אלף שאלות ממיינות, ועוד אלפי שאלות שלא עברו ביקורת אמיתים עדיין. מעבר לזה, מה שקרה זה כאשר התחלנו לאמץ את המערכת בגלל שיקולים של המל"ג ומיטל ותל אביב, הוחלט שהמאגר שהטכניון מפתח תהיה מאגר שיתופי. כלומר, כל השאלות שפועלות בטכניון, בחדווה 1, 2, אלגברה ליניארית,
מד"א, ובקרוב גם מעבור להסתדרות שעובדים עליו בקיץ, זה מאגרים פתוחים שאנחנו משתפים אותם מכל המוסדות בארץ. כלומר, כל מוסד בארץ רוצה להשתמש בתוכן שהטכניון השקיע בו, זכאי להשתמש בו כל עוד שהם עובדים בשיתוף פעולה עם מיטל או אחת מהאוניברסיטאות שפועלות כרגע במערכת. ומבחינה טכנית, המערכת עונה לצרכים הבסיסיים שלנו, יש דברים שאפשר להצביע על אתרים מסוימים, אבל מתוך סדר גודל של 2,500 שאלות שהיו ב-WebWork, סליחה, ב-MathNet, לפני שעברנו מערכת, יש בערך 20 ששמנו בצד בגלל מגבלות טכנולוגיות להעביר אותם. ויש גם שאלות שפשוט לא תרגמנו אותם למערכת החדשה מבחינת ה... אבל בשים עובדים. נתן? אני חושב שיש פה איזה בעיה של סאונד. נכון? זה לא רק אצלי, זה כולם. תנסה שוב לדבר? נראה לי שהוא נפל מהרשת. לא, לא שומעים עדיין. לא שומעים, אז אנחנו רגע ניתן לנתן להתארגן חזרה. עכשיו שומעים? עכשיו שומעים. כן. עכשיו שומעים, כנראה המיוט של החוט תפס אותי ולא מסתכלתי לב. אוקיי, אני חוזר אחורה רק למה שיש כאן על השקף הזאת. ב-WebWork יש מאגר שאלות מאוד גדול באנגלית קיימת, אפשר לקחת מטעם תוכן לתרגם לעברית יחסית בקלות. הטכניון משתף את כל התוכן שפיתחנו בטכניון, בעצם זה שאלות שהיו בעבר ב-MathNet, שכמעט כל התוכן המרכזי עבר ל-WebWork בעברית, זה תוכן של חדווה 1, 2, אלגברה ליארית ומשוואות רגילות, והתחלנו בקיץ הנוכחי גם להוסיף הסתברות, והתוכן שיש בטכניון בעצם משותף לתל אביב, למכללת האזורי, ודרך מיטל לכל מוסד שמשתמש היום בשרתים של ה-WebWork בעברית. ו-LTI הוא כלי שבעצם אומר שכל עוד שעובדים עם מודול או מערכת מדברת ב-LTI, הממשק של ניהול סטודנטים מטופל על ידי LMS, וה-WebWork מאחור מקבל נתונים על סטודנט, ויכול גם להחזיר את הציונים חזרה ל-LMS של המוסד. כלומר, אין הרבה התעסקות מנהלתית בתפעול קורס. המרכזי שעומד מאחורי הפלטפורמה לדברים שהיו נחמדים לפני 15 שנה לדברים שעכשיו מודרניים בתקופה הנוכחית. והקהילה הזאת דואגת לכך שהמערכת מקבלת עדכוני גרסה, מנסה לדאוג לבעיות של הסקיוריטי, ודואגת שהמערכת תשרת את המטרות של הכלל המוסדות שמשתמשים בו. שמעתי שאלה. אז אני ממשיך, אוקיי. מבחינה טכנית, הקוד של השאלות הוא בעצם כבסי קוד, ממש כבסי קוד, ואפשר לנהל אותם עם גיט ולטפל בהם ולעשות גרסאות, לעשות בקרה לגרסאות, זה מאוד עוזר מבחינת לנהל שאלות שמשתנות ממוסד למוסד בניסוחים קטנים וכן הלאה. הכל אפשרי כאן, צריך ללמוד קצת כלים, אבל האנשים שעושים את התחזוקה יכולים ללמוד אותם, והמורים לא חייבים ללמוד את כל הכלים מאחורה, רק כדאי להם ללמוד איך לערוך שאלות באופן בסיסי, כדי אם רוצים באמת לשנות את הניסוחים וסימונים. נדלג על זה. העקרונות המנחים שלנו, קודם כל, שאנחנו רוצים שיהיה לנו למידה איכותית לציבור גדול של סטודנטים, והגול של ה-WebWork באנגלית, המוטו שלו זה making mathematics homework more effective and efficient. והשאלות הן שאלות שמופיעים בנוסחים מתמטיים עם תיבות כאלה, אפשר לתת לסטודנט גם לכתוב את x בריבוע x קארד 2, אבל אפשר גם לתת לו כתיבות קלט מחולקות לעשות חיים קלים, והמערכת נותנת משוב לכל תשובה או לכל מקבץ של תשובות. לא נדבר על המתמטיקה מאחורה, לא נראה לי שיש הרבה מתמטיקאים
בציבור כרגע, אבל הוא יכול גם אחר כך לראות מתחת לכל שאלה מה נותרים לו. ואחד מהעקרונות המאוד חשובים של ה-Web Work זה שהסטודנט מקבל מספר מסוים מספיק גדול של ניסיונות על כל שאלה, ככה שהוא יכול ללמוד מהטעויות שלו ולקבל ציון טוב. המטרה זה לא שהסטודנט יקבל ציון כמו ציון מבחן, אלא שכל סטודנט תוך כדי למידה יתחיל שציון יחסית נמוך, הוא עשה טעויות בחישובים שלו, עד שמקבל ציון גבוה על כל שאלה. עכשיו, בין כל סטודנט יהיה הגרלות של המספרים, אז כאן פשוט רואים על המסך ששתי סטודנטים מקבלים פרמטרים שונים לשאלה שמתמטית אותו דבר, והם עושים חישובים מתאימים, וזה אומר שהם יכולים לשתף פעולה על דרך הפתרון, אבל ההעתקות קצת יותר קשות, זה לא אומר שאין העתקות. ברור שהסטודנטים תמיד יותר חכמים מאיתנו בדרכם לעזור אחד לשני, אבל הסטודנט שרוצה ללמוד, יכול ללמוד והוא יכול לחשוב. הסטודנט שמחפש איזשהו רפרנס שחוסך לו את כל הדרך, אולי יקבל ציון טוב בתרגילי בית שלו, אבל הוא ישלם את המחיר בסוף הסמסטר במבחן. אז יש לנו את השאלות הפרמטריות, ויש לנו יכולת גם לראות מה המצב של הסטודנט, סטטיסטיקות לכל שאלה, אפשר לראות מה המצב של כל סטודנט, וכן גריידבוק פנימי, עוד פעם נתונים יכולים לחזור למודל, לא נעמיק בזה, ואפשר גם לראות את כל התשובות של כל סטודנט, ולראות איפה הוא טעה, איך הוא התקדם. לא נעמיק, אני פשוט מתקדם על כל ההדגמה של ה... הצד הטכני של הדברים האלו, וזה מתמטי ומה אפשר לעשות. זו שאלה במאטנט, חלק מהשאלה זה לשים גבולות אינטגרציה נכונים, והלייר דואג לכך שהגבולות אינטגרציה מופיעים ליד הסימן אינטגרל. גם ב-WebWork אפשר לשאלות שאלות כאלו, זה היום HTML ו-CSS ולא התמונה הגרפית, אבל הסטודנט ממקם את התשובות המתמטיות בכתיב שהיינו מצפים שהוא ישתמש בו, וזה עוזר להם להבין ולדעת לכתוב גם במבחנים. התשובות יכולים להכיל פונקציות תלויים במשתנים שתלויים בכל שאלה, אפשר להשתמש במספרים מורכבים, מטריצות. יש גם שאלות, תן דוגמה שהסטודנט מייצר דוגמה של אובייקט מתמטי, והתוכנה בודקת שהתשובה שלו מתאים לדרישות. וזה אומר שיש שאלות שיש להם הרבה תשובות נכונות, ואם השאלה הזאת מספיק טובה, הוא גם יגיד לסטודנט, התשובה שלך לא נכונה בגלל א' או בגלל ב' או בגלל ב' ובהתאם לתות המתאימה. ברור שזה מוגבל למה שהמחשב אפשר לכתוב בתוכנה, לגלות מה סוג הטעות שיש לסטודנט. אבל יש לנו לא מעט שאלות כאלו, במיוחד באלגברה ליניארית. אני מדלג הלאה. יש שאלות קלות יותר, שאלות קשות יותר. היעד ב-WebWork בטכניון זה כמה שפחות שאלות רב ברירה. שאלות רב ברירה לא צריך לא את WebWork ולא משהו אחר, וגם היכולת להתיק בהם מאוד מאוד גבוה, אלא שיהיו שאלות בדרגות קושי שונות שהן לא רב ברירה, אלא שאלה שהתשובה חישוב מאוד קל, עד שאלה שסטודנט מגיע למשהו מהותי, עד השאלות לתת דוגמה, שבאמת הסטודנט חייב להיות יצירתי במה שהוא עושה בהתמודדות שלו עם החומר. עכשיו, מאוד חשוב לדעת שמבחינת הטכניון והמוסדות האחרים, היעד כאן זה מה שנקרא הערכה מקוננת, formative assessment ולא summative assessment, זה לא מיועד להיות הציון הסופי. אנחנו רוצים שהסטודנט עוד פעם יעשה את הניסיון של לעלות על שאלה קשה, יקבל ציון עוד 45, יגיד לו המערכת, יש לך טעות פה, פה ופה, ילך עוד פעם לדף נייר, ינסה להתמודד ויתקדם. אז אם ככה יש מספר ניסיונות, אחרי הניסיונות הוא מגיש שוב ושוב עד שהוא מקבל את הציון המלא, או הציון החלקי הכי טוב שיש לו, והציון הקובע ב-WebWork הוא תמיד הציון הגבוה מכל הניסיונות. כלומר, אם הסטודנט מנסה להתקדם, ודווקא בניסיון הבא יש לו ירידה בציון, הציון שנשמר לו בשאלה תהיה הציון הגבוה ולא הנמוך. כדאי לו להתמודד ולהתקדם וללמוד תוך כדי עבודה. ונסיים עם הנושא הזאת של השרת השיתופי של מיטל. מאז הכנס מיטל בערך לפני 3 שנים, הוחלט שמיטל תפעיל שרת רב מוסדית. המשתמש המרכזי שלה בינתיים זה מכללת עזריאלי, והיו עוד מוסדות שהפעילו בו קורסים בודדים. בעזריאלי לדעתי יש כבר 15 קורסים כל סמסטר על השרת, ושוב נשענים על התוכן שפיתחו בעיקר בטכניון ומעט בתל אביב, אבל עזריאלי כבר הוסיפו למאגר עוד, לא יודע, עשרות רבות של שאלות, אפילו בסדר גודל של 100 שאלות בקורסים שלהם. חלק לקחו שאלות טכניות, עשו אותן יותר קלים, חלק לקחו שאלות באנגלית ברמה יותר נמוכה ותרגמו אותן לעברית, ולדעתי היו פה ושם מקרים
צוות בא אליי ואמרו, יש לנו רעיון לשאלה, אבל לא יודעים לממש שאלה מההתחלה, ואני תכננתי שאלות חדשות לגמרי לטובת הקורסים פה ושם של עזריאלי, שהתאימו לצרכים שלהם, ואחד מהם אני חושב אפילו כבר בשימוש גם בטכניון. אז אנחנו רוצים לקדם הרחבה של השימוש של המערכת הזאת. מי שמתעניין יכול ליצור איתי קשר ולראות שאלות לדוגמה, ליצור איתי קשר בקשר למרצים בקורסי החדר והאלגברה במוסד, ובעצם העלות של התפעול מחולק על המוסדות, אז כיום לוקחים מחיר לקורס ומחיר למוסד, והיעד הוא פשוט שמיטל תחזיר את ההוצאות שלו בתפעול התשתיות והכוח אדם שאנחנו מספקים, כדי להפעיל את השרת ולתת שירות למוסדות. אני חושב שזה מספיק מבחינת הדברים האלו, אז אם יש עוד שאלות, זה הזמן. תודה נתן. יש פה תגובה ממשה, משה, אתה רוצה להתייחס? כן, אני קודם כל אני מאוד שמח לראות את זה, כי אני כבר התחלתי לתכנן ב-HIT פרויקט שלם של המרצים שלנו למתמטיקה ולמדעים, שנחבר שאלות ונהפוך אותם לשאלות אינטראקטיביות. רצינו לעשות את זה עם סרטונים קצרים של המרצים, אבל לפי דעתי זה מה שנתן מספר, זאת הזדמנות חגיגית ליצור תשתית, לפני להתחיל להקליט, ולפני להתחיל לעשות סרטונים, להתחיל לעבוד בנייר ובמערכת כזו. נתן, אני מאוד מודה לך. אני כבוגר הטכניון, אני שמח לראות את הדבר הזה. תודה רבה. אני רוצה להגיד רק לעבר שעושים, המערכת בעצם מאוד מאוד גמישה. מבחינת השאלות, כל שאלה הוא בעצם סוג של קוד, וזה אומר שאפשר לכתוב תוכנה איך מייצרים את השאלה, אבל גם נותן יכולת לשלב דברים. אפשר לשלב וידאו בתוך שאלה, אפשר להפנות לגיאוגברה בתוך שאלה. הגיאוגברה האינטראקטיבי יכול להיות גם חלק מהתשובות של השאלות. כלומר, הוא מאוד מאוד עשיר, ויש עוד כלים שאפשר לשלב בתוך השאלות האלו. עדיף לדבר ישירות מול האנשי תוכן, על מה אפשר לעשות ומה אי אפשר לעשות, אבל עוד פעם צריך להציר, אם סטודנט, אם רוצים לבדוק הוכחות כתובות של הסטודנטים, אין לנו פתרון, לא בטכניון, בכל זאת, ה-AI יגיע לזה כאן מעוד עשור או משהו, ובינתיים, לכתוב נימוק מתמטי מלא, אי אפשר לעשות, מה שכן עושים בטכניון, יש לנו שאלות מדורגות, שחלק מהאבני דרך החשובים, הם חלק מהשאלה, כדי שהסטודנט יסביר לנו איך הוא הגיע לתשובה הסופית, וזה מאוד חשוב לפעמים דידקטית. אני יכול עוד שתי שאלות. אחד, מה עם גרפיקות? האם גרפיקות, למשל סרטוטים ו... כל דבר שאתה יכול לשים בדף אינטרנט, אתה יכול לשים בשאלת ווב-ורק. סרטוטים וכו', גם דברים, עוד פעם, אפשר לשלב כל דבר שאפשר לשלב בדף וכו', וגיאוגברה אומר, נותן לך גם דברים אינטראקטיביים מאוד, אפשר גם להשתיר דברים אחרים, שמושתלים ב-HTML. מצוין, תודה רבה. אלי, אני בדרך אליך. אני אשמח גם להגיד משהו, אני מעזריאלי, ואצלנו באמת השימוש בזה הוא מאוד נרחב במחלקה למתמטיקה, ובאמת הפידבק מהמרצים הוא מאוד גבוה, אז באמת נותן להם פתרון, לא מושלם, אבל נותן להם פתרון לעניין הזה של בדיקת הרגילים. יופי, מעולה. יניב, מי איש קשר אצלכם שם בעזריאלי? זה מוטי רוסו מחולון? בקשר למה? אם אנחנו רוצים לשלב את זה אצלנו ורוצים לקחת מהניסיון שלכם? אתה יכול לדבר איתנו, אנחנו במרכז חמה, זה המרכז של החדשנות ואמצעיונות בהוראה. אכפת לך לשים בצ'אט כעקרון אמצעי קשר? אני נותן לך פה את המייל שלי, אני אכתוב את זה. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה לכם. אלי, אתה במיוט, אני חושבת שאתה. במיוט, ואני מדבר, כן. מוטי, אתה יכול להתחיל גם עם נתן, שיכול לעזור, וכמו שאמרתי, יש פה מערכת כבר קיימת, די יציבה, בענן, מובטחת, נתן בטח הזכיר את זה, אתם ממש מוזמנים להשתמש בזה. זה היה סקל מאוד נמוך, אני חושב שאפשר לפתח את זה בצורה מאוד משמעותית. האם אני יוצר את הקשר דרכך או ישר עם נתן? דרכי ואני מעביר לנתן, או דרכי ונתן, זה בסדר. אני מעדיף דרכי. כמובן הניסיון של עזריאלי הוא מאוד חשוב, אתם יכולים ללמוד מהם ולהכיר מה עזריאלי עשו. כן. הם משתמשים בזה בהיקפים מאוד מרשימים, יש עוד שלושה מוסדות הוזכרו פה, אבל בסוף המטרה היא גם לאחד פה לא מעט מוסדות, ואולי בעתיד גם לפתח ביחד תוכן, נכון. ולתת פה פתרון מתמטי לתרגול.
אני כבר מחזיק עליי פתרונות ותרגילים של המרצים שלנו בחולון. מוטי ואני נגיע אליך ואנחנו נקדם את זה, כי מבחינתי זה קיצור דרך טוב מאוד, במקום שנתחיל מההתחלה, אלא נתלבש על זה ואז נלך לסרטונים. מצוין. יופי, okay. תודה, תודה רבה. טוב, תודה. יש פה שאלה לגבי אפשרות יצא לבדוק שילוב של וולפרם בשילוב LLM. סימונה, את רוצה להרחיב על זה או שנדבר על זה בהמשך? סתם בהמשך, סתם מסקרנות, לראות טכנולוגיות החדשות נותנות את זה. בשאלה להם, נאטי. כן, ה-LLM כרגע לא, יש חברה בשם Infinity בארצות הברית, חברה, סליחה, אני אדליק שוב את המצלמה, יש חברה בארצות הברית שמשתמש ב-WebWork כאחד מהבאקינגים שלהם, והם התחילו לייצר עכשיו הכלי לייצר תוכן באנגלית, שייכנס בפועל להיות תוכן WebWork בבאקינג שלהם, שמשתמשים ב-LLM כדי שיקלו על תהליך של התכנות. אבל אני עדיין לא ראיתי אותו בחי, זה אמור לצאת לעולם בקרוב. יש קצת מתח היום בין הארגון של ה-WebWork ואותו גוף, משום שנשענו ב-NFS Grant, ה-WebWork שיתף פעולה מאוד מאוד בצורה פתוחה, אבל הם די נעלו את המגדל שלהם ולא רוצים לשתף חזרה. היה עוד ארגון סטארט-אפ שבסוף קרס, אבל כל מה שהם עשו, הם תרמו בסוף חזרה לפרויקט. אבל מבחינת הממשקים חיצוניים, אפשר להשתמש בתוך ה-WebWork ב-R, וב-R בעצם זה סביבה לסטטיסטיקה וכו'. יש גם קשר למה שנקרא Sage, Sage Server, וזה גם איזשהו כלי מתמטי מאוד חזק, אבל הממשק הוא ממשק מאוד מסובך. ה-20 שאלות ששמתי בצד זה משום שאני כבר 3 שנים מדבר על זאת, שאני רוצה לחשוב על איך נכון לממשק בין WebWork למערכת כמו Wolfram או כמו מתמטיקה, הפשוטה יותר, אבל לעשות אותו בצורה יותר אלגנטית, נקרא לזה. ולא שכותבים קוד של שתי שפות ביחד, באיזשהו קובץ קוד אחד, ומנסים לעשות דיבאג על הקוד ביחד. אבל כרגע זה חלום, משום שזה לא מספיק בוער. רוב הצרכים מסתדרים בלי. טוב, תודה. טוב, נעבור להצגה האחרונה בסדרה בחדר הזה, אקדמים. מרקפת. שלום, נעים מאוד, אני רקפת מאקדמי פלוס, אני אחראית פדגוגית של אקדמי פלוס. אקדמי פלוס היא סביבה שמאפשרת שימוש בסרטי קולנוע או בקטעים מתוכם כמשאבים וכלים להוראה וללמידה פעילה. אנחנו עובדים כבר כמה שנים עם משרד החינוך שרכש אותנו בזמנו בצורה מרוכזת בתקופת הקורונה, והם תוכים לכל בתי הספר והתלמידים בארץ. אנחנו עובדים עם מספר מכללות באוניברסיטאות, ואני רוצה ברשותכם לשתף מסך. אוקיי, אתם רואים את המסך שלי? אני מקווה שכולם רואים את המסך שלי כרגע, אם מישהו יכול לאותת לי שכן. מעולה. יופי, אז אני אתחיל טיפה עם הלמה, ואחר כך אנחנו נעבור לאיך. אז למה בעצם סרטי קולנוע? אז חוץ מהברור מאליו של למידה אודיו-ויזואלית וחיבור ללומדים דרך וידאו ותרבות עכשווית, וידאו שהם משתמשים גם ככה רבות, אז אנחנו יכולים לקבל מסרטי הקולנוע את ההקשר התרבותי הרחב יותר במגוון של פרספקטיבות. אנחנו יכולים לקחת איזושהי סוגיה שהיא ממוצבת כביכול בעולם אמיתי, מורכב ומסובך, במגוון נקודות מבט. אנחנו יכולים לקחת גיבורים שונים של אותו סרט, או סרטים, קטעים שונים של סרטים שונים, שעוסקים באותה סוגיה. לדוגמה, אם אנחנו נתעניין ב... נושא של מחאה אי אלימה או שוויון זכויות, אנחנו יכולים לקחת באמצעות המערכת שלנו קטע מהסרט גנדי וקטע מהסרט מנדלה, ולהשוות ביניהם וכן הלאה. אני אדגים אחר כך איך בדיוק זה עובד. אנחנו באמצעות סרטי הקולנוע בעצם יכולים לעבוד על בעיות שהן רב תחומיות, בין תחומיות, על תחומיות, מצבים של עמומים ואי ודאות, בדרכי פעולה ופתרון שונות, חיוביות ושליליות, בדומה לעולם האמיתי. השימוש בסרטים מאפשר לנו היכרות ממקום בטוח, עם מצבים חברתיים ורגשיים מורכבים, מאפשר לנו לפתח ולעודד חשיבה ביקורתית. ואני אתן דוגמה, אלי זכירו בהתחלה שימוש בתחומים של מדעי הרוח ומדעי החברה, אבל למשל גם במדעים אני יכולה לקחת סרט כמו למשל בין כוכבים, ולדון בדיוק המדעי של הסרט, בדיוק המדעי של איזושהי סצנה,
שאני מראה אותה לתלמידים, ואנחנו מדברים ומשתמשים בה כבעצם מקפצה לדיון מדעי. והדבר האחרון זה בעצם כוחו של הסיפור. אנחנו, סיפור טוב שמומחש ויזואלית יכול לפשט לנו נושאים מורכבים, לעזור לנו לייצר הקשרים, להמחיש יישומים מהעולם האמיתי, וכמובן לעורר השראה וחיבור רגשי, מה שעוזר לנו למקד את תשומת הלב ולהשאיר את הלומדים שלנו מעורבים לאורך השיעור. אז למשל, אנחנו נוכל להשתמש בקטעים מאותו סרט להתייחס גם לנושאים שונים. אם אני אקח לדוגמה את הסרט מאחורי המספרים, למשל, אנחנו יכולים להציץ למה שנעשה בנאסא ב-1962, בתקופת השיגור לחלל של ג'ון גלן והקפה הראשונה של כדור הארץ, ולדון בזה. אנחנו יכולים גם לדון במעמדן של נשים באותה תקופה, ולדון בנושא מגדר. אנחנו יכולים להציץ לחיי האפרו-אמריקאים באותה תקופה בארצות הברית, סגרגציה, אפליה גזעית, וגם על ההצטלבויות בין הנושאים הללו בהקשר הרחב. אם אנחנו ניקח סרט כמו להציל את מרק וואטני על המאדים, מזמן לנו דיון במושגים מדעיים שונים, כמו למשל גידול מזון בחלל, תקשורת בחלל, לחץ, אנרגיה וכן הלאה, כאשר אנחנו יכולים כאמור להשתמש גם בקטעים מסרטים שונים. אז בואו נעבור ככה בזריזות לאיך שלנו. בסביבת אקדמי פלוס, מה שאנחנו נוכל למצוא זה אוסף של מאות סרטים וקליפים מתויגים לפי נושאים ולפי מילות מפתח שתייגנו כבר אצלנו. יש לנו מנוע חיפוש מתקדם שמאפשר לנו לחפש לא רק בשמות הסרטים או באבסטרקט שלהם, אלא גם בכתוביות, מה שעוזר לנו וחוסך לנו זמן רב כמורים, מרצים, למצוא את הסצנה המדוברת מתוך כל הסרט. אנחנו בתוך מערכת נוכל ליצור בקלות שיעורים של צפייה פעילה, ואני תכף אדגים את זה. יש לנו אפשרות להפעיל את השיעורים הן בכיתה והן מרחוק, כאשר התלמידים יושבים מרחוק עם המחשבים שלהם בבית, ומוזמנים להשתתף בשיעור ולענות על השאלות באופן סינכרוני. יש לנו אפשרות גם לשתף סרטים וקליפים לצפייה שהיא אסינכרונית, לשתף את זה עם הלומדים שלנו בבית. אז בואו נראה גם את דוחות הביצוע של התלמידים, שמאפשר לנו למשב את השיעור, ואני רוצה לחלוק את הרגע, איך שבעצם נראית המערכת שלנו. אז כרגע נכנסתי לאחת מהסביבות, במקרה הזה של לוינסקי וינגייט, יש לנו כאן את כל הסרטים שנמצאים במערכת, והקליפים שנמצאים במערכת. אני יכולה באמצעות זכוכית המגדלת לחפש נניח את המילה שוויון, ולקבל את מגוון המשאבים שיש לי שעוסקים בנושא הזה. אז יש לי כאן חיפוש בתוך סרטים, כאשר אם אני אסמן פה את הוי הקטן הזה, שיעשה לי את החיפוש בתוך הכתוביות, אני יכולה גם למצוא בתוך סרטים שלכאורה לא חשבתי שהם עוסקים בשוויון, אם אני אלחץ פה לחץ הקטן, אני אמצא כאן את הטיים קודים, את הזמן בתוך הסרט שבו המילה שוויון מופיעה, ובאמצעות זאת בעצם למצוא בקלות ובזריזות את הסצנה, אם אני אלחץ פה על הזמן, אני אקפוץ ישר לסצנה המדוברת, מה שיעזור לי לסדר במהירות את השיעור שלי. עכשיו, כאמור, אני יכולה לקחת את הסרטים, יש לי פה, כן, תפריט, אני לא אעבור על זה כרגע, אנחנו מספקים הכשרה והדרכה במועדים שנקבעים מראש, לפי דרישה ובאופן קבוע בהתחלה. אני נניח שבחרתי את הסרט נאום המלך, והייתי רוצה לשתף אותו עם התלמידים שלי. באמצעות כפתור של מובי שרינג, יש באפשרותי לייצר לינק, קישור, שישתף עם התלמידים את הסרט. אני יכולה גם לשתף עם התלמידים חלק מהסרט. אני אבחר start at ו-end at, ואני יכולה לרשום לי פה את הדקות הספציפיות שאני רוצה לשתף עם התלמידים שלי, ולשתף את הקליפ כקליפ. אני לוחצת על שיתוף, ואני מקבלת פה את האפשרויות להעתקת הקישור.
בצורה הזאת בעצם אני יכולה ליצור שיעור שהוא אסינכרוני, אני מוסרת, או מה שנקרא כיתה הפוכה, אני מוסרת לתלמידים שלי את הכלי, ואנחנו נדון בזה אחר כך, או נבצע על זה איזה שהם תרגילים או שאלות. עכשיו בואו נדבר לרגע מה זה בעצם שיעור. אם אני נכנסת לרגע לשיעור, איך נראה שיעור? יש לנו כאן שיעור של, על סביבה ושינוי האקלים. אם אני אכנס לרגע למצב של תצוגה מקדימה של השיעור. שיעור מורכב מסדרה של שקפים, בדומה קצת לפאורפוינט, שאני בעצם כמרצה או מורה שולטת על ההתנהלות של השיעור, כאשר אני מבצעת אותו כאמור בצורה סינכרונית. התלמידים שלי יכולים לשבת או איתי בכיתה עם המחשבים שלהם, או בבית שלהם עם המחשבים שלהם. אני יכולה לייצר כאן, תכף אני גם אראה איך, יחסית בקלות ובזריזות שקופיות שכוללות טקסט, טקסט ותמונה, ושקופיות שכוללות שאלות. ברגע שיצרתי שקופית שהיא שקופית שאלה, ואני משתפת את השיעור הזה עם התלמידים שלי, התלמידים רואים את השאלה על המסך, ובריבוע הכחול הם מקלידים כאן את התשובה שלהם, שנאספת לתוך המערכת, ובסופו של דבר מרוכזת לי בדוחות ביצוע שאני אראה אחר כך, לטובת הערכה ומשור. אז במקרה הזה בחרנו איזשהו נושא של סביבה ושינוי האקלים, כאשר פה בחרתי בעצם לקחת קטעים מסרטים שונים, במקרה הזה לקחנו וולי, לקחנו קרח ושמיים, ומגוון של סרטים, כאשר כדי לעבוד במודל של צפייה פעילה, מה שבעצם אנחנו עושים זה שותלים על גבי הסרט, או על גבי הקטע, שאלות, כדי שלא נעשה איזה עומס קוגניטיבי על הלומד, זאת אומרת שאנחנו כל מספר דקות שנחליט, עוצרים את הסרט, הסרט עוצר גם אצל התלמידים שלנו, אנחנו שואלים שאלות, אם זה רפלקציה, אם זה כל מה שאנחנו רוצים, בין אם שאלות פתוחות, בין אם שאלות רב ברירה, חד ברירה וכן הלאה, ולאחר שהתלמידים ענו על השאלות, אנחנו ממשיכים בצפייה, או בוחרים לעבור הלאה אל הסרט הבא. איך זה נראה מצד הלומד? אם אני מסתכלת לרגע על הסרט, על הסרט שאני רוצה להראות ולעצור, ולעצור את הסרט בזמן השיעור, יש לי כאן בועות כתומות שמציינות לי כמה שאלות בעצם נמצאות על אותו קטע של הסרט, ובצורה הזאת בעצם אני יכולה לבנות את השיעור בתוך לשונית מפלוס שלי, שזאת הלשונית האישית שלי, שמכילה בתוכה את השיעורים שיצרתי. אז אם אני אכנס לרגע לשיעורים שיצרתי פה, בתור מורה, בסביבה הזאת. יש לי כאן שיעור שנמצא בהמשך עריכה, יש לי כאן שיעור, את היסטוריית השיעורים שהעברתי, ויש לי כאן שני שיעורים שבניתי, והם כבר מפורסמים להפעלה, מבחינתי כמורה. עכשיו, לפני שתשאלו אותי לגבי פרטיות וכן הלאה, אז אני כבר מראש אומרת, כל מה שנמצא בתוך לשונית מי פלוס, באזור האישי שלכם, הוא רך ורק שלכם. זאת אומרת שגם אם אתם לוחצים, התלמידים מכניסים את הקוד בתוך הסביבה שהם נכנסו אליה, הם נכנסים אליה, אנחנו מקשרים את הסביבות להזדהות האוניברסיטה או המכללה, זאת אומרת, הם ייכנסו עם קישור משלהם, ויוכלו להפעיל את השיעור ולתת מענה. עכשיו, מבחינת הדוחות, בסוף השיעור אני אקבל לתוך המקום המיוחד שלי כמורה, אני אקבל את הדוחות שיעורים, בתוך דוחות השיעורים אני אוכל לראות את הסשנים או השיעורים שהעברתי לאחרונה לפי תאריכים, אני יכולה כאן לקבל את התשובה של כל לומד ולומד, ועד לרמת לנקד את השאלה ולתת משוב הערכה מעצבת או הערכה מסכמת, איך שאנחנו נבחר את זה, ולדחוף את התוצאות חזרה, זאת אומרת שהתלמידים יוכלו לקבל חזרה את הדוח הבדוק עם ההערות של המרצה. אנחנו יכולים גם לבחור לתת אך ורק שאלות שהן
רב ברירה, ואז המערכת תוכל בעצם לבדוק לנו אוטומטית ולנקד את את השאלות של הלומדים. זהו, אני חושבת, אם יש שאלות, אני אשמח לענות. תודה רקפת. שאלות מסוימות? אז אנחנו מתכנסים חזרה בחדר אם אין שאלות, אבל אני כן רוצה להגיד משפט אחד על אקדמי. זה חלק מהכלים והטכנולוגיות או מאגרי התוכן שאנחנו הכנסנו בשנה האחרונה. אני גם אמרתי את זה בחדר השני לגבי פסיק. זה שני כלים שבעצם מאפשרים לחזק את הקורסים המקוונים ולהציע להם תוכן, בעיקר במדעי הרוח. אנחנו ניקח בשקות הפסקה. למדעי הרוח, אז אני חושב שזה עוד אחד מהכלים שאפשר לשלב. סליחה רגע. זה חלק מהכלים שאנחנו רוצים לחזק את מדעי הרוח ואפשר להשתמש בהם, ומצאנו איזשהו מודל שאנחנו יכולים ליישם אותו גם בכלים האלו וגם בכלים אחרים, שמה שלא היה בעבר, והשנה הכנסנו לא מעט כלים סביב הנושא הזה. זהו, אז אם אין שאלות אפשר לעבור חזרה לחדר. נגיש בצורה מאוד מאורגנת, מאוד מפולגת. כן, צריך לאשר הקלטה. בבקשה. כל הנושא של VR, אז כרגע אנחנו באמת עושים שני פרויקטים ראשונים, מי שבאמת עניין אותו לשמוע עוד, אז אנחנו כמובן בעולמות יותר של רפואה ואיפה שנתבקש, עדיין המחירים לא מספיק נגישים כדי באמת להביא את זה גם לעולמות אחרים. ווידאו בייסד לרנינג, שפה אנחנו עושים, יש באמת הרבה מאוד אפשרויות, מלייצר סצנות עם שחקנים בקורס של מבוא למשפט, ועד לייצר איזושהי המחשה אנימטיבית מאוד מאוד מורכבת, ולפרק אותה לסטודנטים במסגרת אחד המפגשים. זה ברמת פיתוח והפקה של קורסים. מערכות ניהול למידה, אז יש לנו מערכת ניהול למידה שפיתוח שלנו נקראת סילה. סילה היא בעצם מערכת שבבסיס שלה יש התאמה ללמידה דיגיטלית, אני ממש אציג פה הדגמה עוד רגע, ובנוסף באמת על עצם זה שהיא מאפשרת ניהול למידה, היא מאפשרת גם ניהול קהילות למידה. אז יש בה הרבה מאוד אמצעים של למידה חברתית ולמידה שיתופית. אני אראה לכם דוגמה כרגע מאחד המוסדות שהקמנו עבורם את המערכת. אז לצורך הדוגמה ככה נראה האזור האישי של סטודנט, של מרצה. תוך האזור האישי יש לו גישה מהירה לקורסים, לפורומים, לפעילויות שהוא מעורב בהם. פעילויות אגב זה כמו פידס, מאוד דומה לרשת חברתית. סטודנטים כחלק מרעיון של ניהול קהילות יכולים להעלות פוסטים, לשתף רעיונות, לשתף אתגרים שהם רוצים, יכול להיות ברמה של תמונות, וידאו, כל דבר אחר. וזה בעצם מופיע ממש כמו הפידס, הניהול פידס שאנחנו מכירים של פייסבוק, של אינסטגרם. הסטודנט יכול לגלול ולראות מה קורה עם חבריו לתוכנית. כמובן יכולים להמשיך מאיפה שהם עצרו באותו קורס ספציפי, יכולים לעלות לצ'אט, ממש בדומה למסנג'ר, פורומים שמעורבים בהם, פעילות כמו שאמרתי זה באמת הפידס, ובעצם לכל סטודנט, לכל מרצה, יש פרופיל. שוב אנחנו רגע לוקחים את האנלוגיה לעולמות לעולמות הסושיאל, יש לכל משתמש עמוד משלו, תמונת קאבר, תמונת פרופיל, טיימליין וכולי, וכמובן כל הקורסים שאליהם אותו סטודנט משוייך. נכנס סתם לקורס את הדוגמה, אז בוא ניקח את מנטורינג בחינוך. בעצם כל ממשק הלמידה פה, בשונה ממודל, נועד באמת לתת חוויית משתמש ללמידה מקוונת, שבעצם יש לי את כל הרכיבים מאורגנים בצורה מאוד ברורה, אני יכול להיכנס למצב פוקוס ואביא אפילו עוד יותר ברור, ובעצם כאן אנחנו בתוך נושא, מתוך השבוע הראשון לצורך הדוגמה, מתוך היחידת לימוד הראשונה. כמובן שאני נדרש להשלים נושא כדי לעבור לנושא הבא, וכמובן שהמרצה יגדיר מה יהיה קצב ההתקדמות, אבל בעצם מבחינת חוויית המשתמש וחוויית הלמידה, אנחנו מייצרים את כל הרכיבים בצורה אינטגרלית, מסודרת ומאוד מאוד נוחה
ללמידה. יש פה כמובן כבר build in בתוך המערכת את מרבית הכלים שאנחנו משתמשים בהם כדי לייצר תוכן אינטראקטיבי, והם באים כחלק מהפתרון. אז זה ברמה של מערכת כמובן מאוד מאוד גמישה, מאפשרת הרבה מאוד התאמות על ידי הסטודנט. תוכניות הכשרה ופיתוח מקצועי, אז פה זה בעצם גם ברמה של מוסד שרוצה לפתח יכולות הפקה פנימיות, או גם ברמה של תוכניות סדנאות והכשרות מותאמות לפקולטה או לדיסציפלינה, שבאמת מייצרים התאמה של איזה כלים טכנולוגיים, איזה מתודולוגיות מתאימות באמת לאותו קהל מרצים וסקל אקדמי. שירותי איסוף וניתוח נתונים, אז יש לנו מאגרים מאוד מאוד גדולים, אני מראה לכם כרגע דוגמה של אחד המרכיבים שלו, של סטודנטים בהרבה מאוד פילוחים, שאנחנו בעצם עושים אתם קבוצות מיקוד. כמעט כל פרויקט בווב אקדמיקס תקבל ביטוי עם איזושהי קבוצת מיקוד, סטודנטים מדיסציפלינות כמובן רלוונטיות לאותו עולם תוכן, שאנחנו נותנים להם ללמוד את אותן יחידות לימוד מקוונות, ואנחנו מקבלים פידבקים נהדרים. כמובן שיש לנו סטודנטים מכל המוסדות, זה באמת איזשהו מוצר שפיתחנו רק בחודשים האחרונים, אבל כבר בעצם משותף בהרבה מאוד קורסים שאנחנו מפתחים כרגע, וכמובן שמתוך הפילוחים של קבוצות המיקוד שאנחנו מחזיקים, אפשר להפיק הרבה מאוד תובנות. אאוטסורסינג, זה משהו שעשינו מאז ומעולם. אם יש איזשהו פרויקט כרגע בתוך המוסד שנדרש חיזוק, טכנופדגוגים, מעצבים גרפיים, מפתחי למידה דיגיטלית וכולי, אז אנחנו יודעים מה שנקרא להתקהל לפרויקט כזה, בייחוד אם אנחנו מגדירים איזשהו יעד ברור. בתוך הקטלוג יש בעצם גלוסרי, גלוסרי זה מילון מונחים, כדי באמת לוודא שאנחנו on the same page מבחינת הסמנטיקה. כמובן שכל המתודות שאנחנו מדברים עליהן, אסטרטגיות למידה, עולמות של learning analytics, הם מביאים איתם הרבה מאוד ביטויים חדשים, ורק כדי לוודא שכולנו on the same page, אפשר להיכנס לגלוסרי ולראות באמת את ההגדרה של אותו מונח. וזהו, זאת Web Academics, וזה מה שאנחנו מציעים באמת במסגרת הקטלוג שפורסם לפני חודש. כמו שאמרתי בהתחלה, הוא זמין לכולם בתוך סל הטכנולוגיות של מיטל. יש כאן כל מיני דוגמאות, גם למוצרים פנימיים שלנו וגם לקפסולות תוכן שיותר רלוונטיות למגזר העסקי ארגוני, אז אני לא אכנס לזה כרגע. מי שרוצה, כמובן אני אשמח לפרט יותר. תודה על הבמה. אפרת, אני מחזיר אליי. מרשים, תודה רבה, אלעד. שאלות לאלעד על המעטפת של Web Academics. היי אלעד, לגבי המערכת ניהול למידה, אתה אמרת קודם שזה מבוסס על המודל? זה מתחבר למודל. זה שואב את הנתונים מהמודל? כן, זה שואב ומחזיר את הנתונים למודל. כרגע אנחנו עושים, במוסדות שיש בהם מודל, אז באמת נבחרה תוכנית לימוד ספציפית, שאיתה אנחנו עושים פיילוט, אבל זה באמת תוכנית לימוד שהבסיס בה הוא יותר למידה דיגיטלית, ואז באמת יש יתרון יחסי משמעותי למערכת שהצגתי על פני מה שמודל יודעת להציע. החיבור ביניהם בעצם מייצר את האיזון בין חוויית למידה כזו לחוויית למידה אחרת. מה באופן כללי משתמע שהפתרונות הם פתרונות מותאמים לגמרי לצורך, לתוכן, לסגנון הלמידה וכו'. אני אשלח לכם, לך ולקרן, שמשתמש בסיסמה עליזה, שתוכלו ככה להתרשם, קצת צריך עם זה. אחלה, תודה לכם. אוקיי, תודה רבה. עוד שאלה, לאלעד? אז בסוף הסשנים אנחנו נפתח את החדרים לשאלות ותשובות, אפשר להיפגש עם אלעד, להתרשם יותר לעומק, כי באמת קשת הפתרונות כאן הוא מאוד מאוד רחב, וכל אחד יכול למצוא את עצמו שם לפי הצורך שלו, אז זה יקרה בסוף היום. אנחנו עוברים עכשיו קצת לאנגלית, אני אציג שאתכם את קריסטיאן. קריסטיאן, hello, are you here with us? Yes, hi, thank you very much for having me. It's not my time. So I'll just introduce you, Christian Ilinka from Knowledge.
will present a platform that allows to upload any type of content, such as videos, audio, text, or URL, and automatically generate it an interactive course package. So, welcome, Christian. Yeah, thank you very much. And first of all, do apologize for not speaking your native language. My Hebrew is okay. So yeah, I'm Christian, one of the team members here at Knowledge. And basically, just gonna share my screen now. Can you see my screen? Yes. Yeah, so yeah, basically I'm Christian, one of the team members here at Knowledge. And basically who we are, an e-learning authoring tool automated by AI. And basically what you can do with our tool is to create interactives in minutes compared to hours. Basically, we are not replacing the content creators, but we'd rather do the hard work lift. And our result shows that this type of tool is 50 times faster, offers more completion and more retention for students. And basically, just kind of to give you a little bit of background, what we're trying to do is to build infrastructure that powers the future of learning. And basically, we base this tool on years of research in collective intelligence. And what we are trying to do is to answer to two questions. A, how can we rapidly accelerate the way we learn things? And B, how can we apply what we learn to do something that's applicable right now? Basically, we focus on micro learning, on learning that sticks. And then the outcome should be that what we learn now should be applicable to achieve a goal. And that's what we're trying to achieve on the long run. So Knowledge, just kind of in a nutshell, to give you an idea, if you have a static learning content, then if you want to transform that into interactive e-learning packages, that requires a lot of effort. First, you need the subject expert matter to revise that content. He needs to sit down to look at everything that's been described there. He needs to break that down into chapters, subtitles. Then by the time he's transforming everything into the interactive e-learning packages, it just requires a lot of time. What you can do with Knowledge is to reduce those hours to minutes. Basically, you pass that content to us, the AI generator is going to analyze the semantic meaning of everything that's being described. It's going to extract what's really relevant, and it's going to push those informations into the interactives, and then it's doing that hard work lift for you. And a couple of the outcomes we've seen so far is for content creators, it's faster, it's cheaper, for students, for learner, offers more completion and more retention. It's simply by the fact that content is not king. It's the way that students interact with that content what makes it special. So you might have really good content, but if it's not engaging, if it's not capturing that attention of your student, that's not simply enough. And it's a simple equation. Speed plus cost equals more productivity. Simple as that. And how it works. So basically, we created a plug-and-play environment. So you upload your static learning content in stage one. Could be a video, could be an audio, could be a PDF, a Word document, anything that's a static learning content. You pass that information to the AI generator. The AI is going to analyze the semantic meaning of everything that's been described. It's going to extract everything that we call those micro-learning elements, and it's just going to push everything into the it's going to push those into the interactives. So everything is everything is, it's compatible with an LMS. It's used by most of the LMSs out there. It's producing SCORM and H5P packages. So that's what it does. Once again, the Knowledge AI, it's deconstructing massive learning outcomes, and then it's pushing those into interactives. Let me just kind of jump into a demo environment. Do you have any questions before I switch the screens? Uh,
I do. I guess the regular question with the support to Hebrew, like the AI support. Yeah, so that's a really good question. So we are working now on a model that's multilingual. So the aim is to have that in Q1 next year. So beginning of next year, we are releasing a model which is multilingual. As of now, so we are like just two weeks away to be releasing a model in French. The Latin languages will be added soon, and then Q1 we are looking to do a massive update with multilingual Hebrew as well, possibly Arabic, and that's where we are. So this is the demo environment. Can you see my screen? Yes. Yeah, so you select the No, line. We see your desktop now. Oh, not my screen? Your desktop screen. Right. Can you see this blank screen? Yes. That's really. So this is the live environment. So you select the language, you just add your project, the title. So once you arrive here, you have a few options to upload your document. You can upload the file from your device. So one, and here is going to give you indication of the upload length. So one upload, you can upload maximum of 5 pages at a time. So documents of 50 pages at a time, 60 minutes on audio and video, or if you upload free text, is 50,000 characters. So once again, 50 pages at a time, 60 minutes on video and audio, and then 50,000 characters with a minimum of 500 characters for the system to pick. So you have the option of uploading your document. You could upload from your device as well. Use an URL if you have a YouTube link or a Vimeo or a journal article URL, you can upload that, or you can just upload the free text here. Once you're doing that, you'll have this button of create micro learning, and then once you press that, the material is going to generate for you. You have the option as well of going in manual or automatic mode, and here if you leave this by default automatic, the packages is going to be automatically generated for you without any intervention. If you prefer to be more in control and reviewing every single step, you can just press the manual mode, and then you'll review and validate each step of the AI generating your packages here. Yeah, I'm just going to leave this for now. And as I have a couple of materials I want to share with you, this is the library. So basically, this is everything that you've created so far. You can sort this by video, audios, documents, and then you have the options of reviewing and editing on this page as well. So I'm just gonna share with you a couple of examples. So before the document is gonna be ready, you will see the status of your document going through a couple of stages in percentages. The first stage would be the transcription phase, the analyzing stage, and then the last stage would be the generative stage. So I've got here an example. So this is a PDF, a journal article about climate change. This is super static learning content. It's a lot of information thrown at the student. It is a lot of heavy content. So what knowledge AI generated for us in a matter of just minutes is everything that's on the left-hand side. So we have quizzes, formative. It's just kind of for retention of information, multiple choice question, true or false, and then as well filling the blank at some point. We have quizzes graded, so as well filling the blank type of quiz. So once the student answers, he's going to be able to move to the next one. In this way, we have two sets of quizzes. As well, glossaries, so all the key terms extracted from that journal article. We have a short summary, and I think this is my favorite part. Out of that journal article of 30 pages, we summarize this in just a one pager. And then we have now, if we move into a more systematic way of learning, as a follow-up to your student, you can give them the concept cards.
So they are designed to memorize key concepts. And then we have the flashcards. The flashcards as well, they are helping you to learn the main topics covered in that course. So you can use this as a follow-up to your students, not just giving them like a PDF, but as well some systematic way of interacting with your content. And as well, we have drag the word interaction. These are quite popular in the e-learning space. Now, the question is, how do I export this into my own LMS? So you have the options of, first of all, you have the option of customizing everything. So if you feel like you want less concept cards, flashcards, or quizzes, you can increase, decrease the number of those interactives, press regenerate, and everything is going to be regenerated for you. Now, in terms of exporting, you have a few options. You have the option of downloading this in SCORM and H5P format. They are super compatible with most of the LMSs out there. I know in Israel, Moodle is quite a popular LMS, so you can export this into LMS. We fully integrate with Google Classroom, Canvas as well. By just Google Classroom, you just click on this and then you will be exported in your Google Classroom. Or if you prefer, you can just copy this URL. So let's say you are on the concept cards and you want to export this as a HTML, you can export, copy this URL, and then you just paste it in a different environment. I think I copied more. So you copy this HTML, and then you'll basically have this as a standalone kind of exercise. You can send this via an email to your students, or you can just embed this into an environment on your website or your preferred platform. Now on the editing part, so if you feel like you would like to edit anything, you can just review everything again to be reviewed, and you can make manual changes on the concept, questions, delete, add, and change anything manually. Once you are doing everything, once you're editing, you can press regenerate packages with your changes, and everything is going to be regenerated for you in just a couple of minutes. Now, on the video compared to the PDF, with video, beside all the interactives we've seen so far, we have the interactive video, meaning that we have, so this is a TED Talk example. So beside that, we have the transcription phase. So everything that's being discussed in that video is transcribed into text. So imagine if you have like a video lesson, everything is going to be transcribed from video into writing for you in a matter of minutes. You can use this as in record yourself during the lesson and then process that recording through knowledge, and then everything is going to, knowledge is going to create for you all these interactives. So it's able to capture audio into text. As well, we have the interactive videos, meaning that we have a couple of intervention on. Hey, what does it mean to you? We have a couple of interventions on the video itself. So basically, this is a video. So you might see those little dots on the video. Those are the AI knowledge intervention on the video itself. So this is a classic TED Talk. A guy on the stage explaining about the subject matter. This is Orca. This is the first worldwide commercial direct air capture. So whenever he's mentioning about different groceries, different like specific terms, a popping button is going to come up here. Once the student clicks on it, the video is going to stop and it's going to present us with a definition. There are multiple across the video, and as well in the middle of the video and at the end, we place the test your knowledge, basically a questionnaire for the video for the student to answer mid video, just kind of to capture his interaction with the content. And there's another one at the end. And that's what it's creating as well. You can customize. I had only three questions. You can push to a maximum of 10, and it's going to be regenerated as you like. And that's in a nutshell knowledge. And I can see there's a question.
No, thank you. Thank you very much, Christian. Very, very interesting how knowledge AI can transfer hours to minutes. A great assistant for teachers and... Yeah. So just one thing I wanted to add. So as I said, we're working on a multilingual model. We're in the testing phase, so we're not just like working on the technology. So we are testing. What we want is to release a version which is equal to the English in accuracy. So we're testing various languages as we speak, and we are just ready for full deployment, as I said, most likely Q1 next year. As well, what I'm encouraging everyone is you can access actually a free trial on knowledge.io, and I'll show you now. So if you want to experience how knowledge works, that'll be in English as of now. You can go on our website, which is knowledge.io, and try it for free. If you press on this button, you'll just have to leave your email address and you can access a free trial. You can process up to 3 documents or 3 videos. So I highly encourage everyone to test it on your own material with the mention that works only in English as of now. And yeah, we are looking forward to experiment knowledge. Right. Sounds great. Any questions to Christian? So just to Christian, knowledge just integrated into the consortium agreement with the English at the moment. And when the Hebrew will be ready, we will use that as in a large scope of institute in Israel. So anyone who has any interest in these kinds of technology and like to test it before that, you can contact us, you can contact Christian and try to use whatever it offering at the moment. And if not, in the beginning of next year. Thank you very much. And I'll just left my email on the chat. Thank you very much. Great. It's been an honor. Thank you very much, Christian. So, אנחנו נעבור עכשיו להרצאה האחרונה כאן. ניצן נמצא איתנו מפסיק. שלום, ניצן. שלום, שומעים אותי? שלום. כן, כן, מצוין. ניצן גלדור, שיציג לנו את פסיק, מאגר ספרים דיגיטליים בעברית, גם משורות האקדמיה. אז בבקשה, ניצן. מצוין. רואים את המסך שלי? כן. יופי, מצוין. קודם כל אני שמח להיות כאן, במעבר אחד, גם לדבר בעברית וגם לדבר על תוכן בעברית, לא סתם, על ספרים, ספרים קוליים, מאמרים וכולי בעברית. אני אתחיל ככה בכללי על פסיק, מה שאנחנו עושים, ועל הפתרון הספציפי לסל של מיטל, שאנחנו עכשיו מצטרפים לו בפעם הראשונה, ושוב, אני אודה לכם, אלי ואפרת וענת, שלא נמצאת כאן. אז הפתרון קודם כל שאנחנו מציעים, ואני אפרט עליו ממש עוד מעט, תקרא פסיק און דימנד. בכללי פסיק זו חברה טכנולוגית שמנגישה תוכן דיגיטלי, הקמנו אותה אני ביחד עם שותף שלי בשם אבישי, לפני קצת יותר משלוש שנים, זה היה בשיא הקורונה, והאמת זה היה טיפה לפני, אבל זה השתלב בהקשר הזה טוב, ומהר מאוד עברית, שזו אפליקציית התוכן, הספרים, ספרים קוליים הכי גדולה בעברית בישראל, למעשה זה הקינדל הישראלי, הצטרפה אלינו, והיום אנחנו חברת בת שלהם. מה שאנחנו עושים זה להנגיש תוכן דיגיטלי לאקדמיה, מזה התחלנו, וגם לעולם של בתי הספר, וזה אנחנו עכשיו בחצי שנה האחרונה עושים את צעדנו. בהקשר האקדמי אנחנו עובדים עם כולם, ממש ממש כמעט כולם, כל האוניברסיטאות, כמעט כל המכללות, וכבר היום מוכרים הרבה מאוד תוכן במסלול אחר, במסלול של ספרייה שהוא לא, רגל אחת הוא לא ספציפי פר צורך קונקרטי לקורסים, מה ששונה מהפתרון שעכשיו אני ארחיב עליו כאן. אז אנחנו מאוד מנוסים בעבודה עם כל המערכות האקדמיות, עבודה עם סטודנטים, נותנים מדי חודש שירות לעשרות אלפי סטודנטים ומכירים את הצרכים שלהם. התוכן שאנחנו מציעים הוא משתייך למעלה מ-50 הוצאות, עובדים ממש עם מרבית ההוצאות המסחריות, יש בודדות כמו שוקן שאנחנו לא עובדים איתם, אבל חוץ מהם אנחנו עובדים עם כולם, כמו שאתם יכולים לראות כאן, עם עובד, ידיעות, גם הוצאות אקדמיות, ובעצם באופן קונסיסטנטי מעלים תוכן ומנגישים תוכן לפי בקשת הלקוחות. איך אנחנו עושים את זה? אז אמרתי קודם שאנחנו גם חברת תוכן אבל גם חברת טכנולוגיה. אז מצד אחד אנחנו חתומים ומציעים את התוכן של הרבה מאוד מו"לים ישראלים,
כל התוכן הוא בעברית, ומצד שני אנחנו מפעילים את הטכנולוגיה בשביל שנדע בסופו של דבר לאפשר לסטודנט או לסטודנטית להגיע לתוכן בצורה נוחה. וקודם כל אני מתחיל פה מנוגע טיפה בנקודות שרואים כאן, מתחיל מימין לשמאל. אנחנו מנגישים את כל התוכן שיש לנו, כולל חיפושים מורכבים בעניינים מורפולוגיים בעברית ודברים כאלה, כולל כל מיני התנסויות עם AI שהמורכבות שלו בעברית היא מאוד גדולה כי אין עדיין כלים שיודעים להתמודד איתו טוב. חוץ מזה, הממשק קריאה מאוד נוח, הכל זמין באינטרנט, לא צריך להוריד אפליקציה, בכל טלפון, טאבלט, מחשב, איך שזה לא יהיה. בצד שהוא יותר מאחורי הכלי, מה שמופיע כאן כניהול גישות, בגלל המורכבות שיש בעולמות האקדמיים להנגיש תוכן שונה לקורסים שונים, לצרכים שונים, אנחנו יודעים לנהל בצורה מאוד נוחה את הגישות השונות, וגם להנגיש את זה נוח לסטודנט, שבתוך האוקיינוס הגדול של כל התוכן שיש לנו, הוא לא הולך לאיבוד, וזה מתחבר לדבר האחרון, שזו חוויה אישית. שוב, מבחינת הסטודנט, הוא נכנס בצורה מאוד נוחה, עוד רגע אני אראה לכם את זה, יכול להגיע לתוכן שרלוונטי עבורו, ומבחינתו שלו אפליקציית קריאה וחיפוש מאוד נוחה. עכשיו אני עושה רגע זום אין על הפתרון שאנחנו מציעים פה, למיטל. הוא נקרא פסיק און דימנד. הרעיון הוא שמשתמשים בהיקף מאוד גדול בחומרים בעברית. תמיד אומרים, עדיף אנגלית ושפות אחרות גם קיימות, אבל עדיין בפרט בעולמות שאנחנו מתמחים בהם, מה שלא אמרתי, העולמות שאנחנו חזקים בהם, זה מדעי הרוח והחברה, הרבה מאוד תוכן הוא בעברית, כבר אנחנו רואים את זה בצורה עובדתית שמשתמשים בה בעולמות האקדמיים, והצעה מוגבל, אין בעצם, יש לנו מתחרה אחד, קיים מקדמת דנה, שהוא לא מבין לעומק את הצרכים שיש, והיקף התוכן שלו מצומצם, ולמעשה התוכן הוא מוגבל, וזה מה שאנחנו עושים, אנחנו קודם כל רוצים להציע הרבה מאוד תוכן, גם כמו שאתם רואים מה שמופיע כאן, שבעולמות של ספרי פרוזה הבעיה עוד יותר חמורה. אין שום דרך היום לעולם האקדמי לרכוש ולהציע לסטודנטים ספרי פרוזה, אבל זה נכון גם לספרות עיונית, זה נכון גם לספרות עיונית, למאמרים ולספרים קוליים. מה שקורה בפועל, כמו שכולנו מכירים, שסורקים, בין אם זה הספרייה, בין אם זה המרצים, או לא משנה באיזה דרך עושים את זה, אבל גם יש כאן בעיה של זכויות יוצרים. גם המו"ל לא מתוגמל על זה, וממילא אין לו אינסנטיב להמשיך ולהציע תוכן דיגיטלי, וגם בסופו של דבר זה פחות נוח לסטודנט, כי אנחנו, כמו שהצגתי קודם, מתמקדים ביצירה של חוויית קריאה נוחה לסטודנט. בגלל הצורך הזה שקיים, בגלל העבודה המשותפת שלנו עם מיטל ועם האוניברסיטאות, יצרנו את הפתרון, כמו שאמרתי, פסיק און דימנד, איך הוא עובד, על רגל אחת. אנחנו מקבלים מכם את רשימת הספרים שנצרכת בסילבוסים, ספרים בעברית, פרוזה, עיוני, מה שזה לא יהיה, ואתם מקבלים מאיתנו בחזרה הצעה שמתבססת על צורות מקובלות של מכירה של ספרים בעולמות האקדמיים. על רגל אחת זה מתחלק בין רכישה קבועה, perpetual access, לבין רכישה לפרק זמן מוגבל. זה משתנה בין כל אחת מהאפשרויות האלה לפי הרצון של המו"ל. אנחנו כל הזמן עובדים איתם ומכירים להם את העולמות ואת האפשרויות האלה, אבל עדיין זה שלבים מאוד מאוד, לא יודע אם ראשוניים, אבל התחלתיים של כל התהליכים האלה והאינטרודקשן הזה למו"לים. בגלל זה יכול להשתנות, אבל בסופו של דבר אנחנו נותנים לכם ומעלים עבורכם את הספרים, וגם מה שלא אמרתי, דבר חשוב, זה לא רק בהיבט של כמה זמן מקבלים את הגישה, אמרתי שאפשר לפרקי זמן או של קורס אחד, של סמסטר אחד או שני סמסטרים, אלא גם יודעים לנהל את מספר הקריאות של הסטודנטים במקביל. כל הדבר הזה מתומחר, כמובן שזמן תקופה ארוכה יותר זה לא יותר, ותקופה קצרה יותר עולה פחות, אבל הרעיון זה להתאים גם את התוכן וגם את הגישה לצורך הקונקרטי של הקורס. אחרי שאנחנו מעלים את הספר, אפשר בצורה מאוד נוחה לייצר גישה דרך המודל אליו. בצורה כרגע לא, אנחנו לא תומכים ב-LTI או דברים כאלה, אנחנו מטמיעים את זה עכשיו, אלא בלינקים בצורה מאוד פשוטה, הטמעה גם לפרקים מסוימים של הספר, ממש לרידר ישירות, כך שמבחינת הסטודנט בקליק אחד הוא נכנס לספר, הוא לא צריך לחפש, הוא לא צריך לעשות הזדהות או דברים כאלה, אנחנו יודעים לנהל את הכל מאחורי הקלעים. בנוסף לזה, בגלל שכבר היום, כמו שאמרתי, יש לנו פעילות מאוד ענפה עם כל העולם האקדמי, והיא קורית דרך הספריות, אנחנו מחוברים אוטומטית לכל הספריות של האקדמיה, כך שכל ספר שמרצה או מרצה תרצה שנציע אותו דיגיטלי עבור קורס מסוים, הוא יהיה זמין גם דרך הקטלוג, הוא לא בהכרח יהיה פתוח לאותו סטודנט, אבל אם לאותו סטודנט יש גישה, הוא יוכל להיכנס לספר, והרעיון הוא שזו זירה, הקטלוגים של הספריות זו זירה שהסטודנטים כבר ככה נמצאים בה ומכירים אותה, אז במילא גם אנחנו צריכים להיות שמה.
הנקודה האחרונה שמופיעה כאן, שהיא לא פחות חשובה מכל מה שאמרנו עד היום, זה שיש לנו מודל שהוא יציב והוא אמין בהיבט הזה שהוא מעודד את המולים להציע עוד ועוד תוכן. זה אחד הדברים הגדולים שאנחנו כל הזמן דוחפים ומייצרים כאן בישראל, בשוק המולות הישראלי, וברגע שבעצם אנחנו מעלים את הספר במקום, המול מקבל תמלוגים מאוד טובים והוגנים, וממילא זה יוצר לו את האינסנטיב להמשיך ולהציע תוכן, וכך זה תומך בכל השינוי שנעשה מלמידה בעולמות פרונטליים ללמידה בעולמות דיגיטליים, ואנחנו מנסים בטריטוריה הקטנה שלנו לעשות את השינוי הזה ולעזור לצרכים שקיימים בעולם האקדמי. בכללי, זה נוגע מה שאתם רואים כאן להמשך הפיתוח שאנחנו עושים בצורה קונסיסטנטית, אנחנו גם כל הזמן ממשיכים לייצר עוד שכבות שקשורות ללמידה שיתופית, חיבור ל-LMS כמו שהזכרתי, חיבור טוב יותר ולפי הדרישות שקיימות בעולם של ה-LMSים, לפי התקנים הרלוונטיים, אבל גם של תקשורת סטודנטים מדם לבין עצמם, או של מרצה שיכול לפנות לנקודות מסוימות, לשאול שאלות, לראות תשובות של סטודנטים וכו'. ובנוסף לזה, כמובן שגם אנחנו כל הזמן עובדים על הנקודה של הנגשת התוכן בהקשר של חיפוש, מה שכבר היום אנחנו יודעים לעשות, כמו שאמרתי, בהיבטים מורפולוגיים ואחרים, אבל להפוך אותו ולקחת אותו כמה צעדים קדימה, ספציפית חיפוש בשפה חופשית על בסיס AI, מה שאפשר להנגיש בצורה הרבה יותר נוחה תוכן, לאפשר למרצה למצוא פסקה כזו או אחרת או פרק מסוים שעשוי להיות רלוונטי למה שהוא רוצה לעסוק בו, והרעיון, כמו כל העבודה שלנו בפסיק, זה להנגיש תוכן בעברית בצורה נוחה ולהתממשק לכל מה שרלוונטי. אז זה ככה בכללי על פסיק, מה שאנחנו עושים היום, וספציפית על פסיק on demand, שזה הפתרון שאנחנו מציעים לעולם של הקורסים שנעשים כדיגיטליים. אם יש שאלות אני אשמח רגע לענות, אבל מבחינתי גם אני אשמח רגע להראות את הדברים בפועל איך זה נראה, וגם חשוב להגיד שכל מה שאני דיברתי ומה שאני אציג, אתם יכולים עכשיו לכתוב בגוגל פסיק הספרייה הדיגיטלית, לעשות את החיבור דרך המוסד האקדמי שאתם מלמדים בו, ולראות את הדברים בעיניים, הכל עובד וקיים, ויחסית פשוט גם. להמשיך? יש שאלות או ש... נראה שאפשר להמשיך. יש שאלות? שאתה יכול להמשיך. אוקיי, סבבה. אז זו פסיק. זה האתר שלנו שזמין עכשיו באינטרנט, מוזמנים לכתוב פסיק הספרייה הדיגיטלית, תראו את כל מה שאני אומר, כמובן שקריאה בספר ויצירה של מדף אישי וכולי, היא נעשית אך ורק אחרי שעושים אימות מול המוסד האקדמי, ונפתח בצורה אוטומטית חשבון אישי. אנחנו נותנים מענה לשני תרחישים, לקריאה וצורך שקיים בצורה ספציפית לקורסים אקדמיים, ובמקביל גם לתרחיש שבו נצרך לחפש חומר ולהגיע לכל מיני תכנים רלוונטיים, בין אם זה עבור פיתוח של קורס ובין אם זה סטודנט שכותב עכשיו עבודת חקר. אז כאן יש לנו איזשהו בריף כללי על כל סוגי התוכן שיש לנו, בין אם יש פה ספרים, מאמרים, כתבי עת, רובם אקדמיים, ובאופן קונסיסטנטי אנחנו מעלים ספרים. עכשיו, במקרה שבו אנחנו מעלים ספר ספציפי שנצרך לקורסים, כמו שאמרתי, אחרי שאנחנו מקבלים מכם את הבקשות, בצורה אוטומטית הספר הופך להיות זמין קודם כל למוסד ולקבוצת הקוראים הרלוונטיים עם מגבלות של זמן ושל מספר קוראים במקביל, מה שמקובל בכל העולם. ומרגע זה הספר פתוח בצורה מאוד נוחה לכל הסטודנטים עצמם. עכשיו, איך הדבר הזה יכול להתחבר למודל ובעצם לאפשר לסטודנטים פלואו מאוד נוח של גישה לתוכן עצמו? יש שתי אפשרויות. האפשרות הראשונה המאוד פשוטה זה לשתף מה שקורה, אני בעצם בלחיצה כאן משתף את הלינק הספציפי לעמוד הספר הזה הרלוונטי, כמובן שברגע שסטודנט נכנס אנחנו יודעים להגיד איזה סטודנט הוא, אם יש לו גישה לזה, איזה מוסד הוא משתייך וכו' וכו', ואנחנו גם כמובן יוצרים סטטיסטיקות של כמה נקרא וכו'. אז אמנם מדובר במסך שעל פניו נראה פשוט, אבל מאחורי הקלעים אנחנו יודעים לנהל, כמו שהראיתי קודם, את ההרשאות בצורה מאוד ספציפית עד רמת הסטודנט. אחרי שאני לוחץ על קריאה, אז נפתח לי ספר, בחרתי דווקא בדוגמה הזאת של ספר של א' ב' יהושע, בגלל שזה ספר שביקשנו בצורה ספציפית, התבקשנו להעלות אותו עבור קורס מסוים. וברגע שפתחתי את הספר עצמו, אז כמו שאתם רואים, זה רידר מאוד נוח, עם כל מיני אפשרויות שעוד רגע אני אציג אותם, אבל הרעיון זה לייצר חוויה מאוד פשוטה, מאוד נוחה, ומבחינת הסטודנט הוא לא צריך להוריד שום אפליקציה, הכל פתוח עבורו, בטלפון, במחשב, איפה שהוא רוצה. כמרצה,
אפשר לשתף לא רק את העמוד לספר כמו שהראיתי כאן, שזה איזשהו עמוד כללי, אני יכול לדקור נקודה ספציפית בתוך הספר עצמו, ואם אני רוצה להפנות את הסטודנטים לקרוא את הפרק הספציפי הזה, אני פשוט לוחץ קליק ימני, ונפתח לי כאן אפשרויות, שתי אפשרויות מרכזיות שנותנות לזה מענה. אחד זה שיתוף מאוד מאוד פשוט, אנחנו יוצרים אוטומטית לינק לפרק הספציפי הזה, את זה אפשר לשתף בצורה מאוד נוחה בתוך המודל, זה לינק יציב וקבוע, וברגע שסטודנט לוחץ, ובהנחה ויש לו את ההרשאות לקריאה, כי המוסד רכש עבורו את ההרשאות הקריאה לספר הזה שנכלל בקורסים, ספר פתוח, מבחינתו הוא לוחץ, וחוויית קריאה שלו היא מאוד נוחה, כל העניין של ניהול הרשאות ובדיקה וסטטיסטיקות קורה מאחורי הקלעים, ומבחינתו יש חוויה מאוד מאוד נוחה. אז זו אפשרות אחת, לשתף את לא רק את הספר כולו, אלא מקום ספציפי בתוך הספר, שאנחנו רואים שהשימוש באפשרות הזאת הולך וגדל כל הזמן, בגלל שזה מאוד פשוט, ומאוד נוח, ומאוד ממוקד. חוץ מזה, יש גם אפשרות, עוד פעם לחצתי לקליק ימני, ויש לי כאן אפשרות לציטוט. מה שקורה כאן, אנחנו בעצם יוצרים אוטומטית את ההפניה האקדמית לפי כל אחד מהסטנדרטים שאתם רואים כאן, שבנוסף להפניה יש כאן גם את הלינק שמביא ישירות לעמוד או לפרק רלוונטי בתוך הספר, כאשר גם כאן הרעיון זה לאפשר להטמיע את זה בכל פלטפורמה רלוונטית, אנחנו רואים שסטודנטים הרבה מאוד משתמשים בזה בעבודות חקר, אבל גם בקליק לאפשר להיכנס ולקרוא את הפרק הרלוונטי ולייצר חוויה מאוד נוחה של קריאה. אפשר גם כמובן לייצא את זה לפורמט של RIS, לשלב את זה בתוכנות לניהול ציטוטים וכו' וכו', ובכללי אנחנו כל הזמן מאבים את האפשרויות האלה, בגלל שהעניין של השיתופיות היא מאוד חשוב עבורנו, להנגיש את התוכן בצורה מאוד נוחה. חוץ מזה, האפשרויות האינדיבידואליות שיש לכל אחד מהסטודנטים שקוראים את הספרים, אז הוא יכול ליצור לעצמו הערה, כרגע זה הערה אינדיבידואלית שלו, אבל אנחנו כמו שהצגתי קודם, יוצרים על זה עוד שכבות, שיתופיות יותר של קהילה בעצם של סטודנטים שלומדים קורס מסוים יחד עם מרצה, ויצירה של שיח על נקודות מסוימות בתוך הספר. ברגע שאני יוצר לי הערה, אז היא נשמרת לי אוטומטית במקום שדקרתי את הספר. זה נשמר עבורי, שוב, זה אישי, מאובטח, אף אחד אחר לא רואה את זה. אתם רואים את המקום הספציפי שבו אליו ההערה מתייחסת בתוך הספר, ובנוסף יש לי גם מחברת, סליחה, אישית שלי, שנשארת קבועה ויציבה לכל אחד מהמקומות שאליהם יצרתי הערה בספר. הרעיון כאן זה לתת מענה, זה דבר שבקשה שעלתה מהשטח, שהיא איזה פיצ'ר מאוד מוכר, שמשרת את הסטודנט או את המרצה שעכשיו קורא ספר מסוים, כותב תובנות ודברים כאלה, אנחנו רואים שמשתמשים בזה הרבה מאוד. חוץ מזה, יש לנו גם אפשרות, כמו שהזכרתי, של גישה לתוכן עצמו בהיבט של חיפוש, אנחנו משקיעים הרבה מאוד משאבים גם אינדוקס של כל התוכן, יש לנו כמעט 2 מיליון עמודים מאונדקסים בעברית, ואנחנו מאפשרים חיפוש בכל מיני צורות של פורמטים במטה דאטה, בפול טקסט עצמו, כמו שאתם יכולים לראות כאן, יש כאן תוצאות גם בתוך הספר שמאפשרות לי, ברגע שאני לוחץ, להגיע לאזכור הרלוונטי הזה בתוך הספר עצמו, גם ברמת המטה דאטה, יש מאמרים וכל הדברים האלה בצורה מאוד נוחה, זמינים כאן למרצה או לסטודנט. וגם אנחנו מתמודדים עם מורכבות בעברית, כי החיפוש הוא לא, נקרא לזה מדויק, אלא הוא יודע להתמודד עם מורכבות מורפולוגית, בתוך הקשר, בתוך טווח של מילים וכו' וכו'. וזה במקביל לשירות שאנחנו מציעים של העלה של ספרים ספציפיים, ושוב, הדבר הזה זמין וקיים כבר עכשיו, דרך המוסדות האקדמיים שלכם, ואתם יכולים לראות. זהו, זה הכל על רגל אחת. אם יש עוד שאלות, אז אני אשמח לשמוע, וכמובן שאני זמין במייל ולכל דבר אחר. זהו, תודה רבה. תודה רבה ניצן, הרבה מאוד ערכים פדגוגיים, חברתיים, על גבי, באמצעות טקסטים ותוכן. שאלות לניצן? אין שאלות? אני רק רוצה להוסיף איזה משפט על העניין הזה. אני חושב שהדוגמה של פסיק, ואולי אני גם אגיד את זה בפורום המשותף של כולם, הדוגמה של פסיק והדוגמה של אקדמי ואחרים, זה דוגמאות של, לפחות בחשיבה שלנו במיטה, זה להכניס כלים וטכנולוגיות ובעצם מאגרי תוכן, שיודעים לסייע ולעזור למדעי הרוח, תחום שיש שם קושי לא קטן ליצור תכנים, ובעצם יש שם איזשהו אתגר מבחינת טכנולוגיות וכו'.
והמודל שגיבשנו ביחד עם ניצן בעזרת אוניברסיטת תל אביב, של חיבור לפיתוח קורסים, בעצם יצירת תכנים עבור פיתוח קורסים מקוונים, יוצר פה איזשהו פתרון, אני חושב שהוא מאוד מאוד חשוב למוסדות, אפשר קצת לחקור את זה לעומק ולהבין עד כמה זה יכול לתת פתרונות לקורסים מקוונים, ואני חושב שזה חלק מהנושאים שאנחנו כמיטה מנסים מאוד מאוד לעודד, גם אקדמי שזה מהצד השני קורסים, בעצם קטעי וידאו, שגם אפשר להתחיל, לשלב שם תכנים בקורסים מקוונים, זה איזושהי נושא שאנחנו חושבים שצריך לתת לו את הטיפול, נותנים לו תשומת לב מאוד משמעותית, ועשינו את זה השנה בצורה הרבה יותר משמעותית משנים קודמות, ופסיק זה אחד הפתרונות, והמודל שמוצע פה, אני חושב שהוא חלק מהפתרון של העניין הזה, אז תייחסו על זה בהקשר הזה גם, של ההשערה של קורסים מקוונים. תודה לי. כן, אז אני חושב שאפשר לעבור חזרה למליאה. אנחנו נחזור. בסדר? אז ככה נשארה לנו בעצם הצגה האחרונה של בורדאפ. איילת, אלה? אתם פה? בורדאפ נכנס מתחום ההארדוור. נכנסנו לא מעט כלים או כמה חברות שנותנות תמיכה בהארדוור, מציעים גם כלים וגם מצלמות וציוד קצה לכיתות, לכיתות היברידיות ואחרות, וזו הקטגוריה החדשה שגם נכנסה השנה, ובורדאפ יש להם איזשהו ייחוד שחשבנו שאותו גם אפשר להציג, הם חלק מתחום של לפחות שלוש חברות נוספות. אז בבקשה. אני רק רוצה, הנה, שנייה אחת. היי, אהלן, מפתיע. תהינו באמת איך לעשות את הפרזנטציה הזאת, ובגלל שאנחנו לא, בניגוד לאחרים, אנחנו לא תוכנה, אלא אנחנו בעצם חומרה עם תוכנה, אז בעצם אני אציג את המערכת באמצעות המערכת עצמה. כמה מילים על בורדה ועליי. אז קוראים לי איילה אמיר, אני בעצם מסיימת דוקטורט בימים אלה בתחום אחר לגמרי באוניברסיטת תל אביב בשיתוף מכון ויצמן, ומתוך ההיכרות שלי עם האקדמיה ועם לימודים הבנתי עד כמה הכלי הזה מדהים ויכול לשפר משמעותית את ההוראה והלמידה המקוונת, היברידית, סינכרונית, אסינכרונית, הכל. חברת בורדאפ הוקמה על ידי יגאל בן ציון, היזם והמנכ״ל של החברה, באמת במהלך מגפת הקורונה, שאז בעצם ההוראה המקוונת נכנסה חזק והמשיכה להתפתח וממשיכה גם היום, וגם אנחנו ממשיכים להתפתח ולפתח כל מיני פתרונות לסוגי הוראה שונים. ואני אתחיל. אז בעצם אני כרגע ניצבת בתוך מערכת האולפן, והמערכת הזאת מאפשרת למרצה כמה יתרונות מאוד מאוד בולטים. אז קודם כל הוא מאפשר לי נוכחות. בעצם בזמן כתיבה על הלוח, אני ממשיכה להיות נוכחת ואני לא נעלמת, ואני יכולה לשמור על קשר עין רציף. אני לא מסתובבת עם הגב לקהל כמו שעושה המורה הנחמד בתמונה הזאת, עם הלוח הישן והנחמד הזה. בעצם אני ניצבת כרגע מאחורי לוח שקוף, שמאפשר לי כתיבה על הלוח, מבלי להסתיר לתלמידים, מבלי לאבד קשר עין, ומבלי לאבד את יכולת התנועה שלי. רגע. אוקיי. בעצם לנו יש שתי סוגי מערכות. מערכת אולפן שבה אני משתמשת כרגע, ומערכת היברידית. מערכת האולפן בעצם מורכבת מלוח שקוף גדול שמאחוריו אני ניצבת כרגע, כמו האיש בתמונה. יש לי תאורות אולפן ותאורות לד שמאפשרות לכם לראות אותי ולראות את מה שאני כותבת על הלוח, וממולי ניצב סטנד עם מצלמה שמצלמת אותי כל הזמן, ושני מסכים, במסך התחתון אני רואה את עצמי ואיך שאני נראית ביחס לכל ההנפשה או הצגה או הכתיבה, ואני רואה כמובן אתכם, ובמסך העליון אני רואה את מה שאני מציגה, הולכת להציג על הלוח במהלך ההרצאה. ככה שאני יכולה לשים שם טקסטים ואני יכולה לשים תמונות והכל ולראות
תוך כדי הרצאה מה הולך להיות בשקף הבא או הלאה. המערכת ההיברידית הקטנה יותר, הקומפקטית, היא בעצם נועדה או לשימוש משרדי או להוראה בכיתה היברידית, ובעצם מדובר גם בלוח שקוף קטן יותר עם כל התיאורות הנצרכות. הלוח ניצב על גבי שולחן זכוכית על גלגלים, ככה שאפשר לנייד אותו ממקום למקום, ויש לו זרוע מתכווננת ועליה מצלמה קטנה שמצלמת את המרצה, ותכף נגיע לזה, אני אדבר על המערכת ההיברידית ועל הוראה ההיברידית בהמשך לקראת הסוף. בעצם אז מה אפשר לעשות עם המערכת הזאת? אז קודם כל אפשר כמובן לכתוב על הלוח כמו שהראיתי לפני רגע. אנחנו עכשיו פיתחנו גם את האפשרות להפוך את הלוח הזה למסך מגע, ככה שבלחיצת כפתור כפי שעשיתי כרגע, אני יכולה לכתוב על הלוח בעצם מבלי שאני כותבת על הלוח שום דבר, ככה שעכשיו אני אפתח מצלמה קטנה כאן בצד שמצלמת אותי, ואתם תראו שכשאני כותבת על הלוח משהו, אני בעצם לא כותבת כלום, ככה שבלחיצת כפתור או בהינף יד אני יכולה פשוט למחוק הכל בלי בעיה. זה ממש נוח למי שמלמד בעיקר סטם ומדעים מדויקים וכאלה שכותבים המון על הלוח, רוצים לשמור את המסך, לשלוח אותו כקובץ ובלחיצת כפתור פשוט להעלים הכל ולהמשיך הלאה, להמשיך לכתוב, זה מאוד מאוד נוח. מה שהראיתי לכם מקודם, מצלמה, זה גם עוד אפשרות שקיימת אצלנו, אפשר להציב מצלמה בכל מעבדה, כיתה, הרצאה, בשטח, בכל מיני מקומות, ולשתף את מה שקורה שם בזמן אמת בכיתה, כשאני ניצבת כאן. דבר נוסף, אפשר להראות תמונות, כמו התמונות האלה, את התמונות אפשר להפוך לשקופות, ואז אני יכולה לעמוד מאחורי התמונה, להתייחס לפרטים ספציפיים שאני רוצה, אני יכולה לכתוב, לכתוב עליה, אני יכולה להראות תמונות תלת מימד, עכשיו זה בעצם מצב של מסך מגע, אני יכולה להשתמש בזה כדי להזיז מצגות. אני יכולה להראות סרטונים, גיפים, בעצם כל דבר שאני רוצה, בין אם זה להעלות דפי אתר אינטרנט, יוטיוב, הכל, כל מה שאני רוצה אני יכולה להעלות במהלך ההרצאה או לפניה כמובן. דבר מאוד מאוד חשוב זה מצגת, אז בניגוד לכל המרצים פה שבזמן שהם הציגו מצגת הם בעצם נעלמו, הם לא היו על המסך, הם הופיעו ברובריקה קטנה בצד בזמן שהם דיברו, אני בעצם ממשיכה להופיע על גבי המסך, אני יכולה לקבוע מראש את גודל המצגת שאני רוצה, ולדבר בעצם בדיוק כמו בכיתה רגילה, כשאני ניצבת ליד המצגת, אני יכולה להפוך את המצגת הזאת לשקופה, ואז אני יכולה להיכנס לתוך המצגת, להתייחס לפרטים ספציפיים, לגעת בה, הכל. בעצם היתרון הגדול של המערכת שלנו זה שהיא מאפשרת פרונטליות וקשר עין רציף ובעצם למידה כמו בכיתה רגילה, רק בצורה מקוונת, לא משנה איזה סוג הנפשה או הצגה אני מראה כאן, בין אם זה סרטונים, דברים זזים, כתיבה על הלוח וכולי. זה אני חושבת בעצם משפר משמעותית את הריכוז של תלמידים בזמן הרצאה, בניגוד להרצאות רגילות בזום שלא רואים את המרצה ותלמידים לא מדליקים מצלמה ואז עושים כל מיני דברים ולא באמת מתרכזים. פה בעצם יש קשר עין עם המרצה באופן תמידי ורואים אותו זז בדיוק כמו בכיתה רגילה, ככה שיש יותר ריכוז, ההוראה יותר טובה, הלמידה יותר טובה, וזה מצב ווין ווין כזה. אני אדבר שנייה על המערכת הקומפקטית. בעצם זו תמונה של מערכת היברידית, המערכת הקטנה, והיא בעצם בדרך כלל ניצבת בצד של כיתה, ומרצה מדבר מול כיתה, כשהמצלמה מצלמת אותו ורואים אותו גם בבית, וכשהוא מעוניין לכתוב על הלוח הוא בעצם צריך לעמד מאחורי הלוח הזה. בואו נראה איך זה נראה. אז ככה זה נראה בעצם, עכשיו נכנסנו בעצם לדמו של כיתה, תלמידים יושבים מולי ומסתכלים, אני רוצה לכתוב על הלוח, אני נעמדת מאחורי הלוח הקטן הזה, ככה זה נראה ממבט של התלמידים, אני ניצבת בצד ומוקרנת בענק על גבי הלוח של הכיתה, המסך הלבן שניצב בכל כיתה, ואז אני יכולה לכתוב על הלוח, ורואים אותי בגדול, רואים תחתיו, רואים את הכל יפה, זה מצוין גם לאולמות הרצאה מאוד מאוד גדולים שבהם המרצה, אנשים מרחוק בעצם לא רואים כמעט המרצה, אז עכשיו אני בעצם מוקרנת בגדול ורואים אותי היטב, ובעצם תלמידים בבית רואים אותי כותבת בדיוק באותו אופן, באותה צורה,
באותה איכות, ככה שגם בבית וגם בכיתה רואים אותי מצוין, ככה שהוראה היברידית הופכת להיות משהו הרבה יותר ברור ובאיכות הרבה הרבה יותר גבוהה. זה בגדול. אני אשמח לענות על שאלות, אם יש. יש לי שאלה. כן. היי, אמיר ממכון ויצמן. אצלנו בקורסים המדעיים, בעיקר פיזיקה, משתמשים בשטח לוח מאוד גדול. לפעמים חוזרים בזריזות לנוסחה שכתבו לפני 5-10 דקות. איך אפשר לתמוך בכזו דרישה? קודם כל אפשר תמיד לצלם את המסך ולשמור בצד, ככה שאני יכולה לכתוב ואז להחזיר למסך קודם, להעלות את המסך, להתייחס, להעביר הלאה. כלומר את מה שכתבתי להחזיר אותו בתור אימג', בתור תמונה. כן. אוקיי. יש לכם מחשבות על פתרונות מסוג אחר, כמו מסכים שנגללים או... אנחנו בפיתוח תמידי ואנחנו גם פתוחים תמיד לרעיונות. באמת אפשר תמיד ליצור קשר עם יגאל, אני אכתוב את המייל שלו, כי אני יכולה, אז למה לא? אני מקווה שרואים את הכל, רואים אותם? רואים מצוין, כן. אוקיי, בסדר. קיצור, זה המייל ואנחנו פתוחים לרעיונות, אני רק אומרת שאנחנו גם עכשיו מפתחים איזושהי מערכת פודיום כזאת, שנועדה להרצאה בלי לוח זכוכית בכלל, שעל הפודיום יש מצלמה ויש מסך מגע, והמרצה יכול לכתוב ולצלם את עצמו ולהקרין את עצמו לצד מה שהוא כותב על לוח גדול בהרצאות, ככה שאם רוצים לוותר על הלוח השקוף הזה, זה בפיתוח, זה יצא בקרוב, וזה גם אפשרות קיימת שהיא מאוד מאוד טובה להרצאות באולמות, בכל אולם בעצם, כל אולם הרצאות, כנסים, לימודים, הכל. אז זה גם משהו שיצא בקרוב. סדר גודל של עלויות? אז הסדר גודל הוא סביב ה-50,000 שקל, ואז זה כולל הכל אבל. כלומר, במערכת אולפן זה כולל את כל... כל מה שהצגתי, כולל מהלוח השקוף והמסך והווילון השחור מאחוריי ועד מיקרופון, סמרטוטים, טושים, הכל הכל הכל. אנחנו בעצם מגיעים למוסד ומתקינים הכל מאפס, והוא מקבל מערכת קומפלט מוכנה לשימוש, לחיצת כפתור, והוא יכול להתחיל להשתמש בה. כאילו זה הרעיון. זה למערכת הגדולה או למערכת הקטנה? זה, מה שאני עכשיו משתמשת זה מערכת הגדולה. Okay. אם הצריכה חדר בסדר גודל של בערך 2-2.5 מטר על 3 מטר, לא מצריך את זה אולפן ענק, מצריך חדר קטן, משרד, והמערכת הקומפקטית כאמור זה משהו בכלל קטן שאפשר להעמיד בצד במשרד הפרטי או בצד כיתה ולהשתמש. בסדר גודל של העלויות שלה? שוב, את לא צריכה להיות מדויקת, סדר גודל. כן, סביב ה-40,000 שקל בערך. הערכה גסה. בבקשה. תודה, שאלות נוספות. כן, לי יש שאלה ברשותך. איך את רואה אותנו, את התלמידים המרוחקים? זאת אומרת, כי את למעשה עומדת מול איזשהו לוח שחור בערך. לא, לוח שקוף, שקוף, זכוכית. לוח שקוף זכוכית, אז איך את, כלומר, תני לי קצת מידע לגבי איך את רואה את, את המשתתפים או את התלמידים המרוחקים. Okay. אז כמו שהצגתי מקודם, בעצם אני ניצבת מאחורי לוח שקוף לחלוטין, לוח זכוכית שקוף, ומלפני יש מסך ש-48 אינץ', 42, 8, אני לא סגורה בדיוק על הגודל, ובו אני רואה את עצמי, ואתכם בזום, בדיוק כמו בכל זום רגיל, רגיל לחלוטין, ככה שאני רואה עכשיו בצד את הסרגל, אם אותך מדבר אליי, זה בעצם מתחבר לדרך הזום. זה כמו זום רגיל, אבל עם המערכת שלנו שמתלבשת בפנים. ואם היית עכשיו בכיתה אמיתית, והיו לך גם תלמידים בתוך הכיתה, המסך, היברידי, כן, המסך היה מסתיר אותך, נכון? התלמידים לא היו רואים אותך. הם היו רואים אותך על אולי איזשהו... צג לא. או איזשהו מקרן שנמצא בחדר. כן, כן. קודם כל, אני תמיד ניצבת מאחורי לוח שקוף, כן, אז רואים אותי מבעד לזכוכית.
אבל כן, אני מוקרנת בענק על המסך של החדר, ככה שרואים אותי בגדול. ואני כמובן רואה על המסך של המחשב שלי אתכם, את מי שבזום ואת מי שפרונטלי מולי, אני רואה בלי בעיה. וכאמור, המערכת הפודיום שלנו בכלל אמורה לפתור את הסיפור הזה ולהוריד את הלוח בכלל. אבל זה משהו טיפה שונה. תודה רבה, שאלות נוספות? שאלה אחת נוספת, מתנצל. אתם עושים שיתופי פעולה עם ריסלרים, או שאתם מוכרים ישירות? אנחנו בדרך כלל מוכרים ישירות, כמו הצטרפנו למיטל, אבל בגדול אנחנו מוכרים ישירות. אוקיי, תודה. בבקשה. תודה רבה, עוד שאלות? כמו שאמרנו, זה באמת חלק מהסל, וזה חלק מהתחום חדש שפתחנו, אז אפשר, ויש דברים נוספים בתחום הזה, אז ככה תחקרו אותם סביב הלינק ששלחתי בבוקר. אז תודה, ענת, אנחנו עכשיו פותחים את הדיון. כן, תודה רבה. טוב, אני פותחת חדרים לכל מציג, אז אתם תוכלו להצטרף, מי שלא יוכל תגידו לי, אז אני אצטרף. אלי? לפני שפותחים את החדרים ובעצם מתפצלים לחדרים מי שרוצה לשאול שאלות ספציפיות, אני רוצה כן רגע לחזור, כיוון שאנחנו, נכון, אם אני טועה, אם אני מדויק לנת, אנחנו לא נחזור לחדרים המשותפים יותר, אם אנחנו מתפצלים. אז אני רוצה רק לסכם את החלק הזה ותכף נעבור לשאלות יותר ספציפיות כמו שאמרנו. הסל הטכנולוגיות כרגע יצא לדרך, אנחנו הפצנו אותו, אתם רואים אותו כרגע. יש פה על כל טכנולוגיה ועל כל כלי יש מידע, אנחנו ראינו כרגע 10-12 מערכות, ויש הרבה יותר בסל הזה, שמחולקים לפי תחומים, תלמדו אותם, תכירו אותם, לכל אחד יש גם איזושהי חלוקה, איזשהו תיאור של הדברים ופירוט של היתרונות, חסרונות, בחלק גם יש סקירות טכנולוגיות באתר שלנו, אז אנחנו רוצים שתכירו אותו, תחפרו שם ותלמדו את הכלים ותראו מה אתם רוצים לשלב במערכות שלהם, של המוסדות. יש לא מעט כלים שכבר נמצאים במערכת, זאת אומרת הפיתוחים, מי שמכיר את הנושא של מודל בענן, הבטחת מידע שנכנס לאחרונה, הבטחת מידע אבל בהקשר של טכנולוגיות למידה, וממקדים את זה בסקירת סיכונים במערכות הלמידה, LMS'ים וכאלו. נושא של תואר הבחינות, אורג'ינליטי, אנחנו נכניס לפה כלים נוספים כנראה, אבל כרגע זה השתיים שיש פה. אחת לא תומכת מספיק טוב בעברית, ולכן אנחנו כרגע רוצים להכניס את תומקס. ציוד לכיתות הזכרנו כרגע. יש לנו את הנושא של הלמידה הווירטואלית, כל הכלים שזמינים סביב הנושא הזה. זום נמצא בסל הטכנולוגיות הרבה שנים כבר, 4-5 שנים מאז תחילת הקורונה. בהיקפים גדולים, רוב המוסדות רוכשים דרכנו. סביבות למידה מעורבות, נכנס חדש, וראינו חלק מהם, אפילו את כולם ראינו היום, אז אפשר באמת להכיר ולהטמיע. ניהול ויחזון וידאו, מערכת קצת יותר מורכבת, יש לנו לא מעט פתרונות ולא מעט ניסיונות סביב זה, אז אתם מוזמנים גם להכיר את זה. תמלול וכתוביות ואנוטציה היה בעבר, אתם מכירים, הנוטו נמצא בלא מעט מוסדות, אבל היום אנחנו מכניסים את זה אלינו לסל ואפשר להשתמש דרכנו. ושתי הקטגוריות המרכזיות שנכנסו לאחרונה בצורה מאוד אינטנסיבית, סקרים ומשובים הזכרנו קודם, כלים ללמידה פעילה וכל מה שנותן פה אינטראקציות לימודיות וכולי, וניהול פרויקטים וכתיבה מדעית. ומאגרי התוכן, אנחנו ראינו את זה בשני המושבים שהיו מקבילים, גם פסיק וגם אקדמי, שני הכלים האלה חדשים, הם באים לתת מענה פה להעשרת קורסים מקוונים בתוכן, פסיק יודע לעשות את זה עבור מדעי הרוח במאמרים וספרים בעברית, אקדמי יודע לעשות את זה בווידאו, תכירו את זה ותראו איך אפשר לשלב את זה בכלים ובמערכות שלנו. WebWork, הזכרנו את זה פה במושב, ואני רוצה גם שאחרים אולי יכירו את זה, זה מערכת שכבר מותקנת במיטל, נתן מהטכניון תומך בה, כל המדעים וכל ההנדסות וכל, בעצם כל מוסד כמעט, יכול להשתמש בזה כאיזשהו פלטפורמה לתרגול מתמטי,
ו-Knowledge ו-Web Academic, שתי חברות שמי שנתקל, מי שראה את המושב שלהם, אז בעצם זה אחת עם משלבת AI והעברית, ואני מקווה בקרוב מאוד תשולב. Web Academic, אנחנו חושבים שיש המון נושאים של פיתוח קורסים, פיתוח תוכן, אנחנו רוצים איתם לא מעט שותפי פעולה סביב הפעילות של מיטל, והסל הזה, כמו שאמרנו, מתפתח, מותאם לצרכים שלכם ותשתמשו בו. אז זה היה הסיכום שלי לדברים. יש שאלות ספציפיות לנושא הזה, אז אתם מוזמנים לעשות את זה עכשיו. אז אם אין שאלות, אז אפשר לחלק לחדרים. אפשר רק ימה אחת? כן. כי אחר כך כולם מתפצלים, זה הזמן לאחל שנה טובה לכל צוות מחבה ומיטל וכל נציגי האקדמיות והטכנולוגיות וכולם. לגמרי, אז שנה טובה לכולם, ואנחנו באמת מתפצלים לחדרים, ותודה שהצגתם מצד אחד לחברות ולשותפים שלנו, ולמי שהגיע מהמוסדות, אז תודה רבה ושנה טובה, ואנחנו מתפצלים לחדרים. אנחנו נעבור בחדרים, יש שאלות למיטל, מוזמנים להעיר לנו, וכמובן לשלוח לנו פרטים, ענת פה ואנחנו פה. תודה. תודה רבה. תודה.